אוללה. שלום שלום לכל האחדים. שלום לכל האחדים, שלום, שלום. שלום, שלום, שלום. מפסקים. אני בטמן אחי, מה זאת אומרת? אני זה בטמן. אני בטמן. מה הולך חבר'ה? מה נשמע? אהלן, אהלין, אהלן, חחולן. אוקיי. מה הולך שדי? מה הולך פלקסוס? מה הולך ספי? מה הולך איתי? מה הולך חבר'ה? עליתם לגמר? לא. לא עלינו אתמול. היה לנו טורניר אתמול ולא עלינו, אבל וואלה $1,600 כל אחד, מכובד, לא? וואלה, מגניב הבטמן הזה, למרות שאני לא רואה חצי מהמסך שלי. טוב, פאק, הוא מסיר את כל המסך. איפה הוא סליידר? חבל שאין דבר כזה במשחק הארור הזה. למה שום דבר? שאני גרוע או שאני גרוע? אני שאני לא רואה כלום, טוב. טוב. קו הלב, המשחק האחרון. לא, כל המשחקים היו חרא. זה יותר גרוע מלשחק בעיני הטורנירים האלה. כל כך לגי. הם אפילו לא מבינים כמה שזה מגעיל. כאילו, היה לנו טעויות ושטויות כאלה ודברים כאלה, אבל באופן כללי פשוט זה מגעיל. הטריו ישראלי שעלה לגמר של היום הגדול לא. מה הולך אורל? מה הולך אסף? תברך על המים. שטוב. מה הולך עידו? כמה כסף כל אחד קיבל? כל אחד קיבל $1,600. אני אגיד לכם את האמת, לא שיחקנו ביחד, אני לוזן ופרינס כבר איזה כמה שבועות. בעיקרון החלטנו, אני בא כבר להגיד את זה כי זה אחרי, החלטנו שלא הולך בינינו. אחרי, לפני הרבה זמן כבר הבנו את זה. אבל בגלל שזה עבד, העלייה לפי, כאילו, צריך להישאר, היה בעיקרון, צריך להישאר עם אותו טריוס, לא יכולנו להיפרד או להחליף. אז פשוט נשארנו ביחד, לא ממש התאמנו, לא ממש שיחקנו הרבה ביחד. ועכשיו הלאה. מקווה שלא יהיה יותר טריוס, לא אהבתי את הטריוס, מקווה שעונה הבאה יהיה סולואים או דואים. אבל עכשיו בינתיים עד העונה הבאה אני אנסה ככה לחזור ללייבים. את האמת שאני ממש אהבתי את טילטד אתמול שעשו. שיחקתי אתמול כמה פאבליקים וזה, ווואלה ממש מגניב ללחוץ פה. זה כמו טילטד של פעם, אבל אפילו אהבתי אותה יותר. גם הריג'יפלויים ממש מגניב וגם הבניינים ממש מגניבים. זה כאילו כמו הבניינים של פעם, אבל הם טיפה שונים. אוי, מחכים. אוקיי. זה ממש מוזר. משהו שמרגיש לי ממש מוזר, אני לא יודע מה. אבל אוקיי. כאילו הספרי שלי נעצר עם ה-SMG. יש לך את הגליידר של אשת החתול. לא. ואני אוהב את הסקין הזה, כי הוא מסיר לי מחשיר לי כל המסך. אני מצטער, אבל אני לא רואה פאקינג כלום. זאת פאק טובה של בטמן? גייתי את זה, אני אגיד לכם את האמת רק בשביל הגלימה. הסקין עצמו כאילו מגניב, אבל לא סובל סקינים כאלה, כי זה מסיר חצי מהמסך. אם היה FOV סליידר או רזולוציה מתוחה כמו של פעם, זה היה נחמד. יש טורניר סקואדים? עוד לא יודעים אם יש טורניר סקואדים. זה סתם
כמה אנשים אומרים? אם ידועים ממי תהיה, אני לא יודע. מה זה מעדיף? זוגות או טריוס? זוגות. אני למדתי פלזנט. טריוס זה היה... טריוס זה נחמד, אבל זה לא... אני לא אוהב את זה, לא יודע. אני לא יודע מה יהיה עונה הבאה, אני לא יודע אם ידעו עם סקואדים או חמישיות או שלישיות או סולואים, אני לא יודע. לא שנייה חצב אותי. אימא... בכל הבית הארור הזה אין שום לשקם. בוא נגבר כאן. רציתי לנחות בגותם. רוצה לנחות רק בגותם. זה תרומה, נכון? רגע, נקראת בתרומה. זה היה לתרומה, דרך אגב. סליחה, שאני ככה קורא אותה בדילי, אבל... הר. בדיוק. אוי לא. לא, שנייה רגע.
רגע, כל זה קרה עכשיו. סילון תורם $4.20 של מה הרזולוציה שלי. יש סרטון על הגדרות אבל 1798 על 1080. תודה רבה לכל התרומות, אחי. תודה רבה. שירה פה? שדמיינתי. שירה פה נכון. ברצינות. טוב. איך עושים את זה רזולוציה אותי דרך הגבצים או דרך האנווידיה גם וגם אחי. נראה לי שתהיה גם וגם. טוב בוא נחזור לגותם סיטי או לטילטל החדשה. מה הולך רבית? כמו שאמרתי אחי, אין לי מושג מה יהיה דו סולו סקוואד. כמו שאמרתי. שאתה רוצה תהיה עם זיגי ואבק בטורנירים הבאים? כנראה שלא. לזיגי ואבק לא אכפת מטורנירים יותר מדי. הם משחקים את זה בעיקר בשביל הכיף. רק עם אפק ופלינס. מה קשר אפק ופלינס? דפק. חבר'ה, יש שם את הגמר ב-6 הוא מתחיל נראה לי. אפשר לצפות בו ביחד אם בא לכם. ככה כמו שעשיתי לוורדקאפ אז, ובוגה ניצח כמו שאמרתי. טום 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 טום. כן, מטריקס, כנראה שכן. גוטם. שלי. אוי לא, פליז. צ'ק ג'ג. גם טוב. למה אני לא יכול לבנות פה? what the fuck? אפשר לעוף בטילטד? כן, זה... נראה לי זה המקום אהוב עליי אי פעם, אני יודע לך. אני יודע שקרה יותר פעמים טילטד של פעם. תדעתי.
הולי שיט. זה כאילו כמו טילטד של פעם, מגניב והרבה יותר. אוו! אוקיי. או, יש פה עוד מישהו. זה מעצבן שזה חייב לפתוח, כאילו הגרפלר הוא רק עם גרפלר, נכון? נראה לי שכן. זה גרפלר, כן, זה סוג של גרפלר. רגע, יש פה מישהו. או שיט. זה סוג של גרפלר כזה שפותח לך את המשטחת אלפים גם כשאתה לא בטילטד. יש שם טורניר, יש שם את הגמר של הטריוס. אנחנו לא עלינו, אבל אני אצפה בזה. זה מתחיל ב-6. נצפה בזה ביחד, זה אמור להיות מעניין. המקום הזה, יש פה כל כך הרבה מקומות כאילו כזה, כל כך הרבה קומות במניינים וזה. איפה שהיה בעניין האהוב עליי של טילטד פעם, שזה כאן, אין פה כלום עכשיו. כמובן. וויין. אני נשבע עם הסרט זה מגניב. סוף סוף הצליח להם אבל כאילו. אולי חפק. אתה חפק בכלל אף על העדכון הזה. סוף סוף טילטד נורמלית, באמת. אוי שיט. לא ראיתם כלום. וואו, לך הרבה לוט רדמי. כמה גלייד זה כזה איתי. איזי. ניקח את השוריקנים? ניקח שוריקנים. אם אני נותן את זה גם שוריקן וגם... לא משנה, גרפלר חדש. קבלו ביטול. אולי שיט. לא, אתה לא חריף, תחכה לי. לפני שהוא יברח לגמרי.
אני כבר לא אתפוס אותו. אולי כן. אני אמצא אותו. אני אמצא אותו. אתה יודע, לא הגעתי משחק מה זה וויק 5. לא, אני גם בקושי משחק פה מהטורנירים, אבל וואלה, עכשיו הדבר הזה של טילטד נראה הנה הוא. מה זה, מה הוא עושה? הוא FK? תרגע. וואו, בוב! לנץ' פד. מה? מי ירה עליי? The fuck? מה? חפרן. אדם מציק, פשוט תמות. צריך להתנגד לזה. אאו! זה לא עבד טוב. איפה הוא? כל זה אתה נופל. וואו, מה זה הלאג הזה? זה יהיה. עלית אתמול? לא אתמול. זה היה ממש קשוח. או שיט. הולי את הזון. מה אתה עושה פה? אוי לא. אתה לא רוצה נבוד לג'נדרי? לא, הנבוד הזה יורה לאט, זה עושה לי כאב ראש. רק לא הזיג רובוט. הזיג רובוט ארור. חכה לי! וואו, הוא עושה לי סקאם. וואו! יש פה עוד בן אדם. וואו, לאן אתה עולה, אדוני? יש לי מדורה. תפסיק, אדוני. אדוני. מה הוא עושה? נראה לי קצת אבוד, גבר. אומייגאד. זה העלות שלך, ארור אחד.
נמצא מהזיק חורר שלי. סליחה. אוי, לא. לא. מה אתה עושה? אנחנו נמות לזון. תתרחק, ארור אחד. הוא לקח לי את זה, אשכרה. לא! תלך מכאן כבר, ארור אחד. אנחנו נמות לזון. יש לי גרפלר. איך הוא ברח מזה? מה הוא עושה? הייתי בעצם לזון אם לא הייתי בורח. נו, איך הוא יצא מהקופסה עם הטראפ משם? אני לא מבין. אני חושב על זה בריפליי. נו! אני פשוט לא טוב. מה ריפליי? מה אני רוצה לראות את זה? הייתי בטוח הוא בבוקס שם. אפשר להוריד לי 210 עם פאמפ כחול? לא, זה מוריד לי 200 מקסימום. לא הגיוני מה שקרה שם. אני רוצה לראות את זה. כבר את הטמבל הזה. מוסקי! בוא נראה את מר מוסקי. אוקיי. מר מוסקי. עם קיל אחד, מגיע לכאן. רגע. סלימה עבורה. הוא עומד כאן. לא, ותראו אותו, הוא פשוט מרחף דרך הרצפה. נו. אז נראה לי רעיון טוב לחכות לך כאן בחוץ. צא אליי. ולא ראיתי שהוא בכלל שם עם איפה הביא הארור הזה. עד כמה ההגדרות שלך נוחות אחרי שמתרגלים? זה כל אחד ההגדרות שנוחות לוג, אחי, זה לא משנה. רוצה דו, אני טוב? אתה טוב? יאללה, בודו. אם אתה טוב, בודו. אבל רק אם אתה טוב, אוקיי? אם אתה לא טוב, אל תבודו. מי שלא עשה עדיין לייק. מוזמנים לעשות לייק. וואו, איזה חום. למה אני אענה על שאלה ושואלים אותה עוד פעם? אילי, תורם לי 13.36 דולר ורושם, יש לי משימה, תיקח ווין, אתה מקבל $1,300. אוקיי. $1,300. חבר'ה, תתקשרו לאמא שלו, נראה לי שכרטיס אשראי שלה נגנב. אוקיי. אם אני אנצר את המשחק הזה, $1,300. הבן אדם תרם $13 ורשם את זה, אז זה חייב להיות אמין. טוב.
$1,600. אני לא הולך להילחם איתה. אני הולך לך בול בתור בוש. אין לך נשק חמודי. שפחדתי ממנו. אוקיי. זה לפעמים אתם לא מאמינים אם יתרום $1,600? למה לא? מה לא הגיוני בזה? יכולים למצוא נשק נורמלי אולי? פליז. פליז. ברור שיש לך פאמפ. טוב, הלך $1,300, לא נורא. תעשה לייב סטרים שעתים פרטיים של פה עם אירופה כמו פרנס. אין סטרים שעתים פרטיים באירופה, אחי. לא עושים את זה יותר כמעט. זה סוג של סטרץ' כאלה, זה סוג של סטרץ'. שכחתי לך את השם, בוא לפרטי. איזה סוויצ'ים יש לי? כחולים. קח אתגר אם אתה מנצח ארנה עם יותר מ-10 קילים אתה גבר רצח. וואו וואי, אני חייב לענות על האתגר הזה. אנחנו עושים את הסטרץ' הזה, אם אני לא יודע מה שפרשתי את פעילות הסטרץ', כי זה לא סטרץ' כמו שהיה של פעם, זה סטרץ' שנותן לך חוסר יתרון ב-FOV. זה סתם העדפה אישית מבחינת נוחות. איך עושים את זה? בהגדרות של המשחק. כאילו, בקבצים. למה? פשוט יושבת פה. פשוט יושבת גם. דבר הזה ועושה בים לכולם. מה אתה עושה, אדוני? לא התרשמתי עם הריקודים שלו, אני לא אשקר. מה הוא עושה שם מלכוד? אוקיי. עכשיו... לוחל מנוטרדם.
אוי לא, יש לו פאמפ. למה יש לך פאמפ? וואו, זה יהיה מטורף יש לך. בוא למלכודת של אבא! שיט. מה זה? הוא חסה. פאק. מה? אני לא הולך. Oh shit. אוי לא. טלו? אתה עדיין חי? הולי שיט. טלו, מה אתה עושה בין החיים? צפה לי בלייב, מה הולך לעשות? וואה. נו באמת. עושה פייסים למקלדת. איך אני עושה פייסים למקלדת? עם פייסקאם זה בכלל מצלמת פנים. ביי. קיבלתי קרינג' מעצמי אפילו.
זה איתי הגלייד הזה. אולי. אומייגאד. פאק. מה שעשיתי לי לשים פלור לרצפה בעצמי נראה לי. מישהו בדלייד. Somewhat. Oh my god. עכשיו ברח. אינבנטרי. למה כולם פורצים אותי? וואו! The fuck? מה הולך פה? אוי לא! זה עדיין המשחק? לא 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 לא! לא העיף את זה המשחק! Holy shit, man. גם בית פופסי. לול. מה זה? הוא ראה לה שוריקנים. Msi G שלא התאום. מה?
לא קרוב. לא קרוב אפילו. ליל וויף, ליל וויף. הולי שיט. עכשיו יש לי את ה-20 בומב, ליל 20 בומב. לא נראה לי שזה עובד ככה כפיר. גם מה שאתה שומע זה עבודה של המיקרופון, שתהיה בעניין. זה תלוי במיקרופון הרעש שאתם שומעים במתקדמות בסטרימים. טוב, אני אשים את הביג שד. פורקית. תלך לי בזמן. אוח, ליד. אני מת? לא, כן. צריך להיפטר מהדבר הזה קודם. What the? אוקיי. בטח. יש לך GL. נייס. נייס מק. הוא פשוט ייתן לי one pump, כאילו כל מה שזה מכוון. פה יש לו דאבל קמפייר. נו, הלך לי 20 בום. מייגאד. נמצא. הולי שיט. אחרון. זה עם הזיג פי ג'י, לא? פה מיסטר זיג פי ג'י. אני לא טוב בזה. וואו, תרגע, מרק. וואה! מה? אוקיי. וואו, תרגע עם האוט פליי. עוד כאלה? אתה רוצה אולי עוד? הנה קח. קח עוד. אתה נראה לי צריך את זה. נו קח.
לא, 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 לא. נגיד לנו משתת על דוריטוס. תנו לי פה רגע. נו. אוקיי. לא, לא. What the fuck? או, לא. טוקסיק בטסון. לול. אני לא מצליח לבנות. אוקיי. וואו, זה קנק טוב זה היה. זה היה קנק טוב. מוד קנק. טוב, ג'י ג'י. ג'י ג'י. איזה מקום סיימנו? לא כזה טוב. 17 נראה לי? 18, 19, 20. אחד מאלה נראה לי. טם טדם טם. איזה סקין בא לי. נה. סולו סקוואד. מה לא טוב? כן, לא עלינו לגמר הגדול שהיום, אבל נצפה בו ביחד איתכם בשעה 6. סיימנו מקום 17. רזולוציה מתלעלת. יש לך סרטון על הגדרות אחי. סרטון האחרון שעלה לערוץ. אתה מוזמן ללכת לצפות. אתה זוכר אותי? עשיתי לך פיקלס בגיימרס. בטח! שאני זוכר אותך. אתה יודע שעשה לי פיקלס בגיימרס, לא? רגע, אתה יודע שעשה לי פיקלס בפורטנייט או ברי לייף? אני לא זוכר. תזכיר לי רק. זיכרוני מטעה אותי. קרה אחד שחזרה כאילו... כן. עדיין יש לך דלקת בידיים. אוקיי. איך אני אסביר את זה? בעיקרון, למדתי להבין עכשיו בפיזיותרפיה שהידיים, דלקת בידיים קשורה מאוד כאילו... שיעור מודעים, שיעור רפואה. יש לנו את היד, זה היד, זה היד, והיד היא מתחברת לכל למעלה עד לכתף, והכתף מחובר לגב ולשכמות וכל זה. אצלי בעיקרון יש דלקת כאילו בכל האזור הזה. עכשיו, בזמן האחרון הידיים שלי יותר טובות, אבל הצוואר שלי והגב שלי כואבים נורא. שזה קשור הרבה לישיבה שאני כל יום יושב. אז התחלתי לעשות גם ספרות כבר מזמן. ואני גם... אני מת. רגע, מה? זה לא פתח לי את הגליים. אוי, זה סולו סקוואד. איך זה לא היה 20 בום ברגע? מה? תעשו לך דברים שהולכים. זה פשוט הזיז אותם, במקום להרוג אותם. אוקיי. וואו. ממש מוזר.
מה הולך? שמואל. זה בטח קריאייטיב. כן, זה קריאייטיב. אין לי כוח. אני חושב על החבילה של בטמן. הסקין עצמו של בטמן די... הוא מגניב, אבל כאילו, לא יודע. אני אישית לא אוהב. לא אוהב לשחק איתו. אבל המקוש ממש נחמד והגלימה ממש מגניבה. כמובן, אם אתם קונים את הבטמן, אתם מוזמנים לשים את הקוד שלי. פליז. פליז. הנה האסיר הנמלט. חבר'ה, תגידו לשפרינס בהצלחה, הוא נכנס לכלא. מכניסים את פרינס לכלא, הוא אסיר נמלט כרגע. אם יש לכם איזשהו מידע על מיקומו נוכחי, אתם צריכים לדווח אחר כך למשטרה. תראו את הג'ונזי העבוד הזה. חמודי. לא נברק. רציתי להגיד לו שלום, ללטף אותו. טיבג. נצטרך על סטרץ', כן, זה סוג של סטרץ', אבל זה חרה של סטרץ'. אנחנו פה רבים מכות. יש לי וייבים של טילטד של פעם. לא, יש לשים שם מקום. יהיה מפי שיטון. לא. וואו. מישהו יכול להביא בן לאיתן איתו, בבקשה. הוא כל הלייב רושם את זה, ואני לא יודע למה. תפסיק עם זה. תפסיק. לא, אל תתחיל, פרנס.
מה שמעתי? הטרו התפרק? כן, פרינץ' הזה עוד לשחק. אילוז'ן אין כיסא, הוא יושב על הרצפה. מה? אין מה לעשות. כנראה שהולך להיות סקואדים ואז אני אכנס למיטרו, בנג'י ומונגרל. אבל אם לא, אז נראה. זה התכנון. כאילו כבר יש דיבורים וזה. בגלל זה הוא הזמין אותי גם כאילו. אנחנו מתאמנים כבר למקרה שיש סקואדים. למה חירטוט? מה? אני נראה כאילו אני מחרטט? הולך להיות גם עם חמישיות? כן, ואז גם סאבג' יבוא עלינו. איך אני שם מזוז למדוכה? דרך ה-NVIDIA ואז דרך הקבצים של המשחק. טים רמבל? אוו שיט. שלום לך למה. נו, אין לי איים על למות. אוו שיט. דאבל למה? טודוטום טודוטום טודוטום. וואו, איך מולה שם פעם כחול? צ'יטר נוב צ'יטר. יש פה לוט? לא נראה לי. אין פה כלום. הצידני נא. טוב. וואו וואו וואו, זה טימינג! לא היה לי בניות. נו. מה לא מצליח לעשות כלום? אומייגד. אומייגד. טוב. היה לי שאנחנו הולכים על זה. לא הבנתי בדיוק את הקטע של הקאפ של ה-237. זה רק עם G-Sync. זה מוריד input delay. סטרומפסטר זה פאק אתכם? כן, סטרומפסטר זה לא כיף. בכלל. בין לדעתי אני צריך היום בגמר. בוא נחשוב, מאוד מעניין מי ינצח. האם אלה... צריך לחשוב מאוד עמוק בשביל להבין מי ינצח היום בטריוס ביו. כזה אישה בקריירה? למה אתה מספר? יש אנשים שלא יודעים. טוב, זה המשחק.
אוי לא. עכשיו כולם עם הרק ביבי הזה עוד פעם. מה זה שם? P90? הולי מולי. שלי! טונק. אוקיי. אוקיי. אני לא יודע מה לעשות. אני לא יודע מה לעשות. סולו רגיל. יא לא מסופר. היי, למה אתה מנבל את הפה שלך ככה? אתה נראה כמו ערפד. זה מה שיש לי להגיד לך. אתה רואה את זה? עם ויסינג? לא. ויסינג זה חרא. אמא שלך אוכלת מישמישים. אוקיי. תודה על המידע. בעד לגיליזציה. כן, למה לא? כאילו שאלכוהול זה טוב. נייס, נסטקט. כמה לוט. וואו, בולי עץ, תחמושת, עוד בולי אבן. איזה לוט מדהים. וואו, זה יופי של לוט.
מה אני אמור לעשות עם פאקינג אינפנטרי? אני בבית שלם ואני לא מוצא כלום. למה? למה? למה לא הרמת M16 ירוק? שאלה טובה. אין פה מאוד מחוץ מבאנו את הטמבל. וואו! באנו, למה מדבר עליך ככה? לא יפה. אני לא זוכרת אם פעם אחרונה שהיה לי פאמפ, כאילו. אני לא מצליח למצוא פאמפינג. מה רשמו? רשמו שאתה המוד היחיד פה ומשהו שאתה חרב, לא יודע. דיברו עליך לא יפה, באנו לזה. וואלה, נהיה לי משעמם. ברור שיש לו פאמפ כחול. הוא למעלה? נייס בוגי בום. לא, מה החפרן הזה רוצה? הוא עדיין עושה לי פיק. what the fuck? מה אתה עושה? לא, יש איזה שני בניות. אתה עם הבוגי בום שלך? אהבל. לא יכול לעשות לזה אדיט? מישהו פה מצא למה? מה הוא עושה?
יכול לבנות אותם בשום מקום. Fuck. מה? לא, לא, כלום. ככה חשבתי. HP. Spallation, what? Oh my god. מה הולך, דניאל? Splashing. לא יכול לשמוע לצרה. כישלון. מה אני חושב על זה חדשה? מה שאתה לא צריך לשאול את זה 20 פעם, כן? פשוט לא... עליי יש לי שני מצלחים. מה? אתה... איך זה לא פגע בו? So big. No sé, reload. Didn't you? עוד 40. וואו, אני ממש לא טוב במשחק הזה.
חם במיוחד. הוא ברח. Nice. Ich bin wirklich laut von dir, okay? Ma! מה זה הפאמפים האלה? וואו. וואו. משתדל. what the fuck, איזה ריינג' יש לזה. Holy shit. Mac gang. What's up, motherfucker? את הטורניר, כן, אנחנו נצטרפו ביחד כמו שאמרתי.
חשבתי שהיא לפגוע בי. מה אני אעשה? אני נשים מילים אדוני. תפסיק! חפרן ארור, אתה חפרן ארור. محمد ليش في מוחמד האחרון. FPS לא בסדר. הוא בוש? מה הסיכוי שהוא בוש? או, יש סקיות? לא. קצת סקיות. אל תלחיץ אותי, אדוני. Oh shit. Okay. Ja. זה קרוב. איפה הוא? איפה הוא? איזה גבר. רוץ לכאן.
רציתי שהוא ינצח. איך אני ניצחתי שם? איך אני ניצחתי? אני לא מבין. לא יודע איך ניצחתי. טוב, מה השעה כבר? הטלפון שלי. אני מסגר פה הטלפון שלי. או, 6, רגע, זה מה שמתחיל עכשיו הזה, נכון? אמור להתחיל עכשיו רק שנייה חבר'ה. מתחיל עוד 7 דקות. טוב חבר'ה, אנחנו הולכים לצפות ביחד בטורניר טריוס. עוד רגע. צופים. ביחד. בגמר. טריוס. עלו ישראלים? לא, לא. אין ישראלים. אנחנו מודדים את מונגרל בנג'י ופישי. מונגרל בנג'י ומיטו. רוברט, רואים שדולר ורושם, ימי לך אותך למרות שחשב אני את הערוץ שלך, חשבתי אם כדאי לרשם הסתכלתי על הערוץ שלך, יש לך ערוץ מדהים, אוהב אותך, תמשיך ככה. תודה רבה רוברט, סליחה שאני קראתי זה בדילי כל כך גדול, מקווה שאתה עדיין פה. סורי אחי, סורי. בוא נראה. בגמר אני בן 19. טוב, שנייה רגע נכין את זה. חכו רק רגע. זה אולי לא... זה... כן, יופי, שנייה רגע נמצא את המסך. רק שנייה. אונו מומנטו. אונו מומנטו. יש לנו את זה. יאללה חבר'ה, ויו פארטי. צופים בגמר של הטריוס. עוד 5 דקות מתחיל. איזה עכבר יש לך? ואם אותו יש לי G513 wireless, עכבר אחד הטובים. ממליץ מאוד. טיפה יקר אבל ממש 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 טוב. מה אני אומר עליו? פיינל מאוס F58. אני לא יכול להגיד כי בכלל לא השתמשתי אבל אומרים שהוא ממש טוב. כאן DPI 400. סבבה, אני אסתכל באינסטגרם אחי. לא מסתכל באינסטגרם אבל אני אשתדל לזכור. טוב, אני אענה לך למרות שאתה מספיק. אתה יודע מה? באתי לענות לך אבל אתה מספיק כמו חולה נפש אז פשוט תקבל בן. ביי גבר. יש דרך לשאול שאלה, לא להספים אותה כמו חולה נפש. אני אומר ל-G512. אתם יכולים לשאול אותי מה אני אומר על העכבר הזה ועל העכבר הזה ועל העכבר הזה. אני השתמשתי רק ב-G5 wireless, לא השתמשתי בעוד עכברים, אז כאילו... אני לא יודע להגיד לכם באמת, כאילו... העכבר... זה גם כל אחד כאילו, מה שנוח לו בעיקרון. ברור שיש עכברים שיותר נוחים ופחות נוחים באופן כללי, אבל... בסופו של דבר זה כל אחד מה שנוח לו. מתי יהיה טורניר סולו? יש טורניר סולו ביום שלישי וברביעי. ברביעי ובחמישי. אני אשדר על זה. כמה דקות סיימנו? סיימנו 28, 7, משהו כזה. מקום 17. להגביר קצת? איך אתם יודעים את מנגרן אחרי שהוא הטוקסיקציות לכם בסרטון? אתה כאילו בא משתמש אחר, אני אענה לך ואתן לך טיימות עוד פעם. אולי הטוקסיקה לנו בסרטון הוא
זה מונגרל והוא עושה את זה בצחוק אחי. הוא הרג את אילוז'ן וצחק על זה, אמר רק קיטון פי אילוז'ן. כאילו פירקתי אותו, שברתי אותו, מילים אחרות, מילים יותר נעימות. חליף כותרת, שיניתי כותרת, פשוט תרענן את הלייב, זה תתקן לך. נהיית טוב בגלל הקריאיטיב, לא הייתי בקריאיטיב כבר חודשיים כאילו. זה עוזר להיות מכני אבל זה לא הכל. איים וגיימסנס זה מספיק לפי דעתי. UNP אילושן תקבל פירוק און. אשכרה מישהו רושם לי רואי, איך אתה יכול לדעת את מונגרל אחרי שהוא ככה השפיל את UNP, העליב אתכם. יאללה. יש פה אנשים, אני מאחל להם רק בריאות במדינה שלנו. מה הולך? יפה. מה הולך? חגית. אתה בפרן נזדהו בטורנירים. כרגע אין דוז אחי. אין דוז. אתה מכירים את זה? זה האחראים על הקומפטטיב פורטנייט, בגלל זה נראה ככה. הלוג'יטק פרו קצת דקר, ממש קצת. תשמע אחי, על דברים טובים משלמים. לרוב דברים טובים הם לא זולים. ככה זה כל דבר. מה הולך? איצטונה. למה אני חושב שעלינו לגמר? כי לא שיחקנו ביחד. לא שיחקנו כבר כמה שבועות. כבר כמה שבועות שאנחנו לא סבלים משחק אחד עם השני ולא מסתדרים. דיסקורד? אני גם לא לשמוע את הקול שלך במסעדו אותי. אתה יהיה לייב ומיגל? אתה פאק. אשתגד. ממש. אתה לא עדיף עוד לסטרים בטוויץ'. לא, ביוטיוב יש פחות דיליי. אבל אני נתחרט על זה בנו, אז טוב, שנייה רגע. אני צריך להביא מסך שלישי נראה לי. עזוב אותי, באנו, אין לי כוח. יואו, אני מסתדר עם אח. אני יודע שקצת חצוף לשאול, אבל כמה כסף עברת מפורטנייט בתחרויות? מה, אין לי שלך בעצם. אף פעם לא ספרתי את זה, עשיתי חישוב, אבל אני יכול להעריך פחות או יותר 7-8 אלף, אני לא יודע. אולי יותר, אין לי מושג. תצפה מהנדרטה. מניף לפנות בלייב הרשמי כאילו. כי יכול להיות שהאנטרטה ימות וזה. או, אנונימוס תורם $15 ורושם שלים. אנונימוס, אולי, דולר $15 אחי. תודה רבה. וואו. מתי הטורניר שלו גדול? לא יודעים. אין. טורנירים של הסולו שהיו היו ממש גרועים ולא כיפים. אתם מוזמנים לשים לייק לשידור אם עוד לא עשיתם זאת. נו, מחכים שיתחיל השידור הרשמי של הטורניר טריוס. 4 על הסאב, איילת.
take a look at the results and see how things went in this region. Sundown, I am going to allow you to take this one. And I mean, OC, I stayed up probably a little bit past my bedtime going for this, but nobody called this, and we don't even see the X. יש ישראלים לא, שום ישראלים לא עלו. לטלפון יש לי גלקסי 8. תעשה טמבה בנג'י מעניין פיט אלייב. אוי לא. או שיט. אוקיי. חבר'ה, להתעלם. זה בתמונה. לא, אני לא יכול להצטער. לקוד את זה. אני לא יכול להמשיך עם זה. עכשיו זה אירופה? כן, עכשיו זה אירופה. ארצות הברית זה ב-10. יכול להגביר? כן, אני אגביר. נראה לי שאני יכול... נראה לי שזה... יש לנו את זה. מי לדעתי שחקן קומפלטיב יותר טוב בוגה, וואקווה, בסטרימינג. בוגה. Right, and again, we're going to look at point differentials. If you take out the top two teams, this was really competitive. רגע, מונגרל עושה לזה לייב? אין מצב שמונגרל עושה לזה לייב, נכון? אולי כן? אם הוא עושה לזה לייב, ברור שאנחנו צופים במונגרל. לא, הוא לא עושה לזה לייב. מונגרל לא עושה לזה לייב. זה באסה. זה על הסאב. סאבים מחדשים, חבר'ה. Such great control and execution coming out of the Japanese trio. They made it look easy in a region where we said, hey, there wasn't really a clean favorite, so whoever's going to catch fire that day, they did more than that, man. There you go. Well, again, congrats to them. Now we have to add them to the board of the first ever season champions. Like we said yesterday, we added the Middle East champions. That was the power trio of Fahad, Yonks, and NM7. Now we add to the board the Oceania season champions. You want to go touch the board? You know what? There's a special person I'd like to invite to try and do this again. Because I feel like I believe. I believe. What do you think, Lupa? Do you believe? בגמר? כן, זה בגמר. I'm not walking over there because it's not going to work. אם יש סקואדים, תיקחו. אנחנו נקרא אף אחד. לא, נעשה הבדור. To Minkin, Hillo, and Gancho for being the first Season X champions coming out there, and the first one's coming through on Championship Sunday, and then the Asian champions, of course, will be that Japanese trio, the Crazy Raccoons, plus Riddle, Moffin, there, closing out the rest of the lobby, nearly triple third place. T1 trio, congratulations joining the power trio as our first. אם אני אעשה את זה ככה, זה טוב אצלכם עכשיו? שומעים את זה טוב? We also have 4 more opportunities to try and get Lupo to touch the board. But with that, guys, מה, הטוויטר שלי? דן כף תחתון all of the FN. teams heading into this finals out of Europe, there are a lot of players. I wasn't kidding. Just breaking this down, gentlemen, I don't know if you guys can see from that far away. I'm gonna probably just take a step back so you can see with your eyes. What do you think? I mean, there's a lot of big names here. I mean, a lot of names, Zeke. Right here at the bottom left, Shy Wager. I mean, this is your trio, right? My team to look out for is the one next to them, though. Crew, Beehive, and Chapix. They've been having a good running. אוי, רגע, יש לי בלק בר, בגלל ה... שנייה, רגע, אני אסדר משהו? Second place here, no problem. We're looking all right. And I mean, when they start rolling, they're rolling. But Shy, anything you want to comment on here? I mean, if we're just going by the last 3 regions, I'm smelling the same thing every single time. Upsets. So I'm not worried at all. I'm chilling. Lawn chairs out, legs up. I'm happy. I'm fine. Okay. כאן זה טוב, כאן זה בסדר. I mean, there's still כאן. people, you know, you've got Kinzel, Milan on there, CRR as well. I mean, תראו את הסטורי. אין לי מסתכל איפה הטלפון שלי. טוב, לא ראיתי את זה, מתחיל אני שנייה באך, הכל. צריך להביא נשנוש.
matchup, so they're going to be rolling with the momentum. And then just a dark horse team, there's two of them who people don't really talk about as well. Elocrats, Klusha, and Thomas. They have been making plays. They're capable at the very high level of breaking through that ceiling, and they're one of the teams who, when they're rolling, can be very dangerous. But if they get stopped early, they can be shut down. And then my most consistent trio, the ones who are the best outside of MMB in terms of overall placement, Tohaj, Bella EU, and Caxi. They say every single time, we play for late. 70% of their points come from placement, but when they're averaging a 5th place overall and you're hitting those placement thresholds over and then tacking on elims on top of it, they're disciplined, they rotate incredibly well, and they don't leave their team. Don't be surprised to see them contesting in the late game over and over again. Honestly, go ahead. I just want to just throw out there, we saw a big come up over the course of yesterday and the day before. Dollar C and Squad, that trio is really, really solid. Dark Reno and Saner. למה עושה את הטלפון שלי? Players, I would not be surprised if we see them end up in a top 5, top 4. אין לי מושג איפה הטלפון שלי. Hey, get the win. I'm looking out for it. Don't worry. There you go. I mean, even then, looking at the board, like, there's not really a weak team on here. Even then, with some of the guys who have not אתם יכולים להתחיל כבר? there's somebody who we at least saw during the heat, so I'm like, yeah, he had some moments. כן, טוב, אני עובר... solid, so מתי ישראל בטוויץ', I'm נכון? excited. This is טוב, מקסימום נקבל בן ביוטיוב. פאקי דוד. פאקי דוד. למי אני מהמר בניצחון? ברור שבנג'י מונגול. ומי איתו? I don't know. Yeah, what the fuck is that? The Batman. They have a build file over there. Yeah. No, תביאו דרך ה-OBS, זה לא עובד ככה אחי, יש לי 2 מחשבים. Yeah. מה אני יכול? There's wooden buildings. עדיף אנרגיה. מישהו מייצרים עלה? לא. שנייה אני אגביר את זה. Oh, let's build now. Tomato for the nade things. אתה מתאמן? I'm gonna go one more up. בקטנה כזה. I'm not down. לא משקלות. You No, can't. no. Just in, what's it like? Say someone tries to triple nade us. They won't know what layer we're in. Try to get sniped, boys. Try to get it. For the SS. Yeah. I might go back. Should I go back into Pleasant and farm up mats or no? I don't know. I'm 444. ביי זה לוט? Oh, no, there's people in southwest. איזה לוט כפה. People are moving. Mountain. אנחנו עלינו כאן, אנחנו גרועים. Nice. 423. אני כבר נתגלו שהיינו טועים ממש גרוע. People hoverboarding close. Strike right below us, right below us. They're building a base. לא חבר'ה, שום ישראלי לא עולה. You have stings, Velvet. Yeah, I have. If we Going need from to, then shifty we've got a team way right below down. us. נראה לי נראה את זה. So look at the stretch here. Those guys נראה לי נראה ככה כאילו. land in shifty, they just אתם מעדיפים שנראה את אנדרטה, all the outside את בלוויד או את הסטרים הרשמי? all the free gear that they can אני get. חושב שהסטרים הרשמי. Converge on the center. That's actually crazy, but the team that we want to see the most here, Mongrel, Benji, and Mitro, uncontested. Kind of no surprise, honestly. They're not the only team, at least they weren't initially. It looks like whoever was floating with them ended up going past Blacktops on the east side, so MMB has the entire area to themselves. I think רשמי נראה לי, כן. this is already looking כי אם עכשיו, אם נגיד עכשיו בלוויד או אנדרטה מתים, splashes. אני צריך לחזור לשידור הרשמי במילא. Gonna farm up in here, the chance to just הלאה, בני פישמן. husks, you got even more splashes right there. Pick those up. Just יאללה, יאללה, חבר'ה. dominant loadout, pump, SMG, minigun, extra splashes. It's just they set themselves up for success. And we saw it yesterday. Are they going to run away with a big lead because of it? Image going to take it by XO, התקפצת לך עם אינפנטרימי. אוי לא, קונטסט. קונטסט לפאטל. A couple of bullets in the mag. True. Yikes. Back up top, try and get back with the rest of the trio.
Two players still inside the house. Or I should say the clip, right, for the infantry rifles. That actually would be correct. Out there. Yeah, yeah. That would be correct. That is a clip. For you guys. Creds. Two of them down. The last ניתן one ובית. above shots. Back and forth שברו here. אותם. Picking up a set of eliminations. 3 already early in Fatal for Nyx, Deidre, XOXO. למה לא נותנים למטרו לצאת מאטלנטיס? כי יש חוזה אחי, וחוזה יש לו תאריך. בונטו. יש ישראלים? לא. אין ישראלים. לא עלו ישראלים. צריך לשחק בקאסים של סנור. לא. מה זה הקאסים של סנור? Just keep in mind too, over the course of the day, while we watch Europe, NA East, NA West, and touch on replays from other regions, if there are any players that stand out to you, do me a favor, go check out their channels. There's a lot of, they're all streaming content. Could be YouTube videos, that kind of thing. A lot of these players are putting in a lot of time, and if you do see someone that you like, maybe they pull off something crazy. Maybe they in some way, shape, or form. Make sure you check it out. אפילו לא עושים פארם נראה לי לפול מטל בפרוסי. Another one of the trios. נראה לי הולכים עכשיו לפרוץ אולי. Duo champion Aqua, along with Chinken and Stompy. הם דברים ממש טוב גם. Full qualified. גם לכם יש חוזים ב-UNP? כן. There's no surprise why Shio Wager put his money on this team right here. I sure would have, but their World Cup performance. ושעה נגמר הטורניר, בערך 3 שעות ממה שתאישהו התחיל, עוד איזה 3 שעות. Stakes are really high when it all matters if they can pull through. Monster, you trying to tell me that 1 out of 3 World Cup champion? That's not enough. It's got to be more than that. Okay, I know the 1 out of 3, but it's the overall. It's everything. It's everything that matters. The full package, as a full package. But they performed so well yesterday. I think they took their region. Yeah. 100%. Actually, they won their region. So. It's funny. Or their heat, I should say. If you look on Twitter at all, I saw a lot of this from כמה שחקנים יש בגמר? 96. Honestly, kind of no surprise. זאת אומרת, לא שומעים את המשחק, אחי. But people were going so far as to like post screenshots. מי לקח מקום ראשון? בנג'י, מונגרל ומיטרו. There's a lot of really confident players. Inzel, Milan. If you ask me, these guys did their homework. Studying the drop, learning your opponents nearby. Looks like they caught Camo off guard here while Azia is by himself, isolated by himself. 99 לא, זה 96 בגמר, כי עלו 32. That's why you gotta learn your area, you gotta learn your threats. רגע, מילאן פינזל וסיה אשכרה נחתו פה? וואו. They're probably gonna be able to pick them off before they get there in time. We'll see. Honestly, pretty lucky that the split there. Little snipe shot goes to the body, gets it. 105. Meanwhile, pressure still down. Finds another tag. Camo is punished for it, and yeah, you're right. This very much looks like okay. We know that they split drop on this side. This is around the time, maybe 2, 3, 4. Savage interior, נכון? Savage עלה. Push on over. Savage משחק פה עכשיו. Get that essentially free elimination. Meanwhile, Harmy and Pepper still back over. Having to rotate away. Oh my gosh, he's already hit 2 of those. He's 2 for 2 right here. And it's crazy. Like we said, Harmy, Pepper, Camo had a great day yesterday. Great showing, coming in what looked like top 3 or top 5 or so, but just a dominant performance. They had that consistency. You have to do your homework on the other heats. You can't let your guard down. Yep. I expect Camo probably won't be dropping split from that the rest of the games, during the finals and here. And if he does, he's going to pay the price. 100%. Because they'll continue. This is a win in their book, even if it's just the 1 elimination. They look at it and say, okay, we know that we can pressure them. זה לא הם ברחו, וואו. Both basically sitting on nothing left. This is a lot of pressure. A tough game 1. That trio as they rotate in. יכול להגביר? לא יודע למה לא שומעים את זה חזק. Pleasant Park, man, just as nice, right? It's fine, we'll just drop here now. Well, the question is, did they do the villain layer split, or did they actually commit to Pleasant? Because there could very well be a team in here. Notice they have not ran into Pleasant. They're hugging that mountain super tight. And this is the proper move to make. They're just so ahead of it. They're going up the mountain. Yeah, 100%. Pressure's going to stay on. These guys are going to push up top, look down from above. They do not want to let these two get away, because as it stands right now, they may have potentially caught them off guard on low mats. I don't know for sure, but if they're running, there's literally no reason that you would let it go. You have to keep pushing. Read. They just read this so perfectly. 100%. They didn't see any movement in the main or the heart of the town, and because of that, they've now isolated them. They know exactly where they're going. This is the choke point right here. They're just going to chase them all the way through, and they have enough zone time as well. W. This is going to be Shockwave says, hey, let's go, and you know they're weak.
Drop right There it on is. They're top, gonna flying cut straight across. across Why, top why? Lupo. Oh my gosh, building up. רצחניים מלנקים זה away בסדר. from each other. The shockwave pushing them away. Launch pad to get back up in the air and continue this run away. Ooh. Beamed out of the skies. A knock on Harmony comes on through for CRR. That's right. They only needed one too many hits right there. Just a couple. F's in chat to pay respects. Honestly, this is a tough early game. Harmony מהסטרים? לא, כן, אנשים חושבים שעושים כסף מלשדר ביוטיוב. What emote would you לא עושים choose כסף מלייבים. to represent the sad times? מה הולך בננה? Bible thump in chat, please. If you're Bible memes? thumbs. Bible thump, Let's get 100%. some Bible thumbs For in real. the chat. Non-stop. 'Cause For that- Harvey and Camo. This is honestly, this is such a tough game one because honestly, like your strat is exposed. You have to Yes. change it already. Unless they're feeling confident enough that they want to challenge this going into game two. I mean, yeah, they מה, could, עם very אורבל? well הם נחתו לבד you know, בריטל נראה set לי. up the מי מעז countermeasure ללחוץ for איתם? the quick rotation. Yo, don't do Can it. Kinzu hit a 3 for 3? No, he's actually going to miss that snipe there, but the onslaught is on, the pressure is on. These eliminations count for so much. We know they do. Oh, it wasn't. The points. Like this right here might be our leading team for all we know. They already have 2. They want to wrap this team up. Looking to find another bead. כמה משחקים יש? Pepper still running there. 6 Kinzel משחקים, נראה לי, כן. already showing very accurate with the snipe. Can't quite land that one yet. And Dude, if they Pepper's would've so just low. used מה הוא מנסה לעשות? Exactly. Little did they know. just הייתי sit כאילו... for shot. Hey, there it is. There it is. כן, Yo, are you on, קחו are אותי you in וזהו. Discord with them right now? No. הייתי שם שוקר לים או משהו. Well played to Milan, who Big shot, lays yep. one from downrange, and little did he know, he was so weak. We'll למה stretch בזמנו down as מוגרל far יצא as- מסיקרט? stretch out as far as picking that הוא 3 לא יצא still מסיקרט, gets קנו all אותו. 3 eliminations. פייס קנו Meanwhile, אותו. Gotham, we talked about it earlier. You mentioned that it was already כאילו, early כן game סוג של יצא contested. מסיקרט, Well, אבל... here we are, still contested. Clement all by himself. פייס רצו את 68 מונגרל, HP מונגרל left. רצה את There are 2 פייס, other אז... trios in town. Gonna move סיקרט on לקחו through את and try and מונגרל. find some בפייס. upgrade. Didn't grab the green tack on the way through, but shots pushing around on the outside. וואו וואו. Can't quite connect and מי goes אלה? down. One trio אנדרטה down. There is פייס, still כמובן. one inside. It is W Pate, כי הם Ritz, and רואים. Andretta. And Andretta, dude, Andretta was crushing yesterday. He had a phenomenal performance. They took their heat. So this is a team, once again, that has been on fire over the course of the weekend. And that's what you'd like to see. But I got to give some respect to Clement. Probably one of the most disgusting clutch-up plays of the day yesterday. Going out into the zone, using the launch pad, hitting his Oh, that was 180 wild. shotgun shot. It was such a wild the shot. campfire for like one tick. He was hitting splashes on the way through. Got Crazy. tagged on the way back up, and then the jump 180 flick with that pump shot was קליקס insane. גם That's שם? like קליקס if you hit that clip, באמריקה, אחי. you better put that on Twitter, מתחיל YouTube, ב10. everywhere, immediately. Everywhere. You know, just when you thought we saw as clutch as it can get, we see something crazier with the innovation behind just when items get introduced to the game and all that kind of stuff. So fantastic showing yesterday, and I just wanted to give him a little extra shout out for that one because that was a highlight of my day, without a doubt. My apologies, Paytech. I've been pronouncing your name wrong Paytech. for literally like a year and a half, homie. I'm sorry. What did we say? I said Pate. It's Paytech. Oh, Paytech. There you go. Paytech. Paytech. We got it, buddy. You deserve it in every way, shape, מה, or אתה יודע, הם form. הבאים עוד לא יודעים Properly shouted out after yesterday's מה performance. השם That's a האמיתי fact. שלי. Thank you, Zeke, First for place. letting me know. יעקב. Shout out to Zeke coming in clutch. That's with a quick adjustment right there, but 135 above that threshold. Storm Surge, still game one. Have a lot of opportunities to change up strat if need be. Sitting here down at the gas station, gonna farm up all the little materials. Even those little short walls up top need to get picked up. If you're trying to min-max your materials in this area, you got rock on the Lupo. outside, everything down here, Guess man. what? What's up? Gotham City's in Fortnite. It's true. Oh, It we is had true. such a good day yesterday. But here we have our star trio, Benji, Mitro, and Mongrel, hitting a rotation right now. And I was just going to say, they must be struggling Ooh, with it's the a damage loot. threshold. And they are. Only Lot of, 33 lot of. above, and it does not look like it's getting any better. They have Benji, to put Mitro, some shots Mongrel on some משחקים players. We solid saw gold. the same situation yesterday. They had a trio encounter them, and had that trio just waited a second longer, Storm Surge would have been against them. So here they know now, pressure's on, shots are coming in, the explodes are focusing in on them. If one player goes down, שים להם that's טארגט. going to be ringing the alarm for the rest of the servers to probably collapse. 100%. As soon as you see that, or even get the shield break notifications, you know, that little audio cue as you're bombing nades in there,
At that point, it basically means, okay, time to push. Especially if they know who this is, which maybe they do, maybe they don't. But you mentioned the damage threshold, and it's kind of a tough situation for them. Coming out of retail, we've heard, if you look around online, you watch other people's streams, the cons that they talk about say, oh, those are the guys from retail, don't push them, because they know that they're already kitted. Wait, pushing inside. מי מנסה לפרוט את מיטרו בנג'י ומונגרל? Essentially. You gotta knock on the door and have permission before you walk in someone's house, or you're gonna get met with the pump. Mongrel, Benji, Mitro. Get the damage delivered straight to them. What do you know? Someone got a little thirsty because they heard the shield crack, but the splashes were enough to recover the entire squad, and they punished that player just like that. You see on the minimap the two others from that trio immediately turning around and saying, nope, okay, we'll go this way. It was like, oh, guys, that was them. Yeah, turn back. Turn back. Big oops in the chat. On the screen, the trio that I mentioned, Snader, Dark Reno, and Dollar C sitting up on top of the hill up there. Meanwhile, Stompy, Chinkin, and Aqua still in it in here. כמה בניות, סטומפי. Big drop off in the east, north, and south. This little hill is a very important one for line of sight on people, but another team inside the box. הם חושבים שהם פשוט צריכים לפרוץ סטים בגמר פה ולפרק אותם. Gets a solid edit לא and a משנה. shot through finds Majin from Atlantis. זה לא שהם יכולים and פשוט. that elimination comes on through for גריפרים Stompy. ארורים. Aqua less than 100 HP though, a little back and forth as the other trio still down underneath, or at least what's left of them. 59 HP, but the loadout across the board still solid for this group, still in a really good spot, and 25 trios total remaining. We move into the next circle, a minute and 10 seconds until it closes. Nate, Velvet down to the bottom down there. I believe that is the remainder of that trio's. Majin earlier eliminated. And this veteran trio is so patient, disciplined. Benji They get the יודעים, knock, they don't get hungry for it. They say, hey, we sting you back, we get our טיפו free שם, points, we're playing for לא, end טיפו game, באמריקה. because that's where they shine. זה אירופה. We're gonna אמריקה see מתחיל בשעה 10. a patient and you know, crucial end game situation because we have several teams. Stompy, Chinkin, and Aqua love to play Zone 6 early high ground, as does Mongrel, Mitro, and Benji. That's the face-off that I want to see. What team's going to dominate? What team's going to pull through and grab that high ground? עם סימפוני, פרש לו סימפוני גם עלה היום. אבל הוא באמריקה. Honestly, I think between the two trios, whichever one gets up there and can establish but has enough materials to endure through the rotation, because if it's a long one, if they're on the far side, you're going to use way more materials. מה, עם מונגרל הם חיים, יש להם קיל אחד, ולוט מטורף. The mats to sustain that build. If they do, they can stay up above and they'll be able to box out whichever trio, whoever ends up trying to win that, they're going to be able to stay up there, and then you're in an even better spot going into the late game. Oh no, Sundown's זה הגריף הזה. Klusha, Thomas, and Elocrat, someone to look out for right here. It looks like they've crumbled just a bit. They've lost the team, but a little bit of a trade and a knock there. So it seems like we have a little old-fashioned 2v2 going on right here. Can he get the follow-up? There it is. The Siphon's going to convert, and he's going to upgrade shotguns for a second there. It looks like they walk out in the lead with this battle here. Tomas still in the game. And pressure's still coming through there. Eurocrats having to hold that wall. Turbo build player up כן, above. Still בדיעבד, כן, 2v1 situation right now. Spraying on through and does. מה שהטורניר הזה זה משחק שונה לגמרי. זה לא פורטנייט כאילו ששיחקנו בחודש חודשיים האחרונים. אוי פעם. And we are moving from circle 4 to 5 before too long here. 37 seconds. Things are getting way more intense. There's teams getting closer and closer to one another. And they are getting hungry. איפה סאבג'? סאבג' נראה לי הוא עדיין חי, אני לא יודע. Other squad that was nearby listening in on the action was Magnus Nebi, AV Pro. Just decide to kind of sneak on over. They get traded back a couple shots and say, all right, we're going to go back through our catacomb, back to our safety spot. Now remember, there's only a couple of seconds left before the zone starts to move. How are they going to make this rotation? Do they have a launch pad? Does the team nearby have a launch pad? They're just looking back. Everyone's kind of looking back at the storm line, trying to see who's going to make the move first. And there it is. The launch pad comes out. That squad's probably going to go back into the zone for it. Elocrat is going to get shot just a little bit there. That's the duo from Fnatic, what's left of it. Odor and Verox in the top of that build that was taking shots initially. Elocrats lands and has to build up almost instantly just on the edge of the safe zone. They're trying to target his way through here on the ground. You don't want to get shot too much on the right side over there because there are so many teams now that are moving in. You see the minimap. Player just got beamed out of the sky on rotation, turned into a little plus sign down there. And the finish looks like it was Verox. Goes down, seeing the feed up there. 61 players now. This is the בסדר, אבל זה ספוילר כזה ש... אוי, כמה מפתיע.
The move from 5 to 6, and this is where things honestly start to escalate. You still have Atem, 61 players left, not the highest player count that we've seen so far. Fortnite Champions Series, still an impressive number of players. Gonna hold this edit, gonna peek on through. This might be a chance. If he thinks he has an opportunity, could pop this, try and take the wall, get a quick edit shot. If there's pressure from the other side, that's exactly what he's gonna do. There it is. Finds ownership. Shot from above though gets caught off. Hello. Out of the engagement. עשו לי ספוילר, מאוד מפתיע, אבל... מה? ראית איך גריינג' פלקון יזיין את... היי! אומייגאד, תעביר קצת קדימה, מה אתה רואה? אל תהיה לי רוי, אחי. את מי זה מעניין הייתם עושים... רגע, איפה אתם רואים? תעביר למוביל, ראינו אצל דלוויד, אצל מגנוס, אצל אנדרטה. לא, מה זה מעניין? אנחנו רואים, בטח שזה הכי מעניין, אחי, תקל את תקיעות אתה רואה את זה, מכוער. לא, בלייב הרשמי זה יותר מגניב, אחי. מה זה מגניב, אחי? ממש מגניב, אחי. באמת, מה? מראה לי 19,000 נקודות ברוזנפולד, מה אתה משקר? בוא נגיד ככה, המשחק נגמר לפני 5 דקות. משקר, נראה לך ערכתי את זה? לא, אני שבשל. טוב, ראיתי, לא, סגר לסתם. הם לא רואים את זה פה, פה זה הכי טוב. So this is a sleeper team right here, if you want to call it that. Lovely grenade launcher shots are here. He's going to be able to crack open the build. Nearby. It was 3 is enough to penetrate the metal right there. But there is no knock for them. Oh shit. Look at it right here. It's going to get them up this mountain. That's a perfect launch pad up to the high ground right here. Oh, Savage and Bniot. Picking up an Elam. The Wiki going down. Mitro picking up a pair as well. You can tell that trio is, they've got to be sitting on a lot. They got Tohaj and Chapik. Yep. 2 power trios have lost a player to the likes of Mitro, Mongrel, and Benji. יותר מונגל ובנג'י פשוט רמה אחת מעל כל... רמה... 20 רמות מעל כולם. 6 more trios need to go down. Gonna be time to shoot down from above. Players gonna be on rotation for a height because of the position in the next circle. You've got it. You have a hill there. So if you have high ground, even on a low number of players, now's the time to take some shots down from above because they're gonna be on their way up to you. You have the advantage. איזה ישראלים שם? בנוז, זיגי וליאור דיין. הם כרגע 7 קילים. באייגראונד. למה אתה לא אוהב את סרטון ההגדרות? וכן בסכן. כן מסו הקואוץ'. בנג'י, איזה לוט יפהפה. סקאר לג'נדרי עם 1000 כדורים, RPG עם 13 טילים. נבוט, לג'נדרי. מעניין. לוט מעניין יש לבנג'י, לוט מעניין. סוליד גולד. 1000 כדורים לסקאר. בטח עשו לו גם ריפיל לטילים, כן. Wolf Savage hold him out of the zone. Benji gets shot by the shotgun right there from the box. זה כאילו כולם משחקים פורטנייט, הם משחקים. למה זה מראה כאילו... ורק שתדע שמיטרו בטח גם יש לו RPG עם 13 טילים. כן, נראה לי שהוא גם עם RPG. על הסבאג. 110 מוד. סבאג בני בניות. הנה ברור, בונים זה בצ'יט שלהם, דנן, תחשוב זה היה זון בלי בניות, אחי. לא היה אפשר לבנות פה. אם זה היה טילטד הקודם. גריף סייט. תראו איתי ביוטיוב. זה אומר תעוף מפה. סרט בו ילד. פרין, תראו אותי, יש זמן. זוז, תביא את הלוט. הנה, אתה רואה, אתה היית פשוט הולך, הוא לא רוצה להכין אותו בכלל, אחי, הוא רוצה לקחת את הלוט. כן. הוא מכיר אותו, זה גיוס. אתה רואה את זה בדילי, תסתכל את זה אני רואה בטוויץ'. על הסבאג. איזה פילס בלס זה למות בתור סבאג לבנג'י פיש של מונגרל. סבא כבר יודע שהוא סולו טריו. בטח רוחו שם למטה עם 6 שוקבים, לא השתמש באחד מהם עדיין. רוחו עם פול בניות. מה, הם באייגראונד? איך הלכו את האייגראונד?
directly איך, on top מעניין. of each other. איך הם עשו את זה? You still have זה קשה, players קשה. broken. כמה נקודות זיגי? 34 נראה לי. Down to 30, 40 זיגי HP. מקום So ראשון. rockets from above though, and Savage הנה סבא קיבל טיל. שיצפו ברוחב. גו סבג! אוי, לא, יש כמה. RPG ועוד RPG ועוד RPG בלי סוף אחי. וואו, הפתעה. קיסר! What a shot from Mr. Savage. מה אתה אומר, נחתו אותם עכשיו בריטל? לא. סאבג' is back? סאבג' is back? מה זה, דנדל, אתה רואה לפנינו. לא! לא, אנחנו צופים בלייב. אחי, 17 נקודות סאבג' עשה. Oh shit. וואו. זה ביוטיוב, אז מה אתה רוצה? יכול להוסיק טוב בארבע. הנה, הנה, תסתכל איך טריינינג שזה הנה, תראה שם, איזה שיטות. נו, צופים דווקא בבית. מיטרו, מסכן, איך מיטרו שחק עם הלוט הזה? תראה את האייטים שלהם, תראה את האייטים שלהם. נראה לי ממש קשה לו וואו! כזה. וואו, איך הם ניצחו! אני מופתע, אני בשוק. מה זה? וואו. לא היה מעל הרמפה? לא מאמין. מכם, מיטרו קשה לשחק ככה. לא מאמין שהם ניצחו. וואו. שנייה, למיטרו גם בלוויד היה דיליי? RPG, זה באסה, אבל לא... אחי, אבל וואלה, סאבג' הפציץ שם, אחי. סאבג' הפציץ. רגע, איפה אתם רואים? איפה אתם רואים? אנדרטה. הרגע, הם נוחתים. בוא נראה את אנדרטה, עזבו את זה. אנדרטה? זה מעניין אבל? ואם עכשיו אנדרטה לא, מלך? בלוויד, פחות דילי. בלוויד. אחי, יש כמה סטרימים. כן, בלוויד, פחות דילי. במי צופים? בבלוויד? כן. בלוויד. ומילא כולם uncontested, כאילו. כן, אף אחד לא עושה קונטסט אחי. לפטאי, לא להם, זה טילטד, יש כאלה לא הולכים טילטד, לפטאי לא הולכים טילטד. לפטאי? לפטאי לא נוחתים. אבל הוא לא בלייב. לפטאי לא לא, אני בלייב. יודע, לא, אני יודע, אבל... לפטאי לא בלייב. איפה הם נוחתים? לא יודע, ראיתי סתם במקום שלך. לאנדרטה יש קונטסט בהפי? לא. אשכרה? צלם את מי נוחת עוד סולר יואל. אחי, פלזנט לבד, אפי לבד, העיקר 8 טימים בוויקינגים או משהו כזה. לבד, פוסטי לבד. באמת? יש שתי טימים לוטלייק. פוסטי לבד? כן, פרוסטי לבד. Okay, I tried to get tags. זקי לבד. אצלכם כולם לחצו בשש המשחקים באותו מקום? מה עם אקו אחי? הם לא עשו נקודות בכלל, הם עשו 2 נקודות אקו. אתה יודע מי בשיפט? גם פרובוקס, הם לא עשו נקודות בכלל. מי? נביא הזה. לא, הוא לא עלה, נקבה לא עלה. הוא עלה. לטוויק, דומנטוס ופווקסי אחי, יש להם את כל המדבר. נייס. רגע, מי שיפטי? הם לא עשו כלום. איך הם לא עשו כלום שיש להם את כל המדבר? הם עשו נקודה אחת. מי בשיפטי? פרנס. מקבע. תרלסקי, כן, אמרתי. דופק אותם. למה הוא לא מביא את הצ'אג לנייד? מה הוא עושה? I don't have a shot. למה? נייד... יש להם מק, נשבע שיראו במק, אחי. I'm not in this house. עוד שם לא יודע. צריך שיש שם בן אדם אחי. I got launch. אז שיראו בעצמם. תרלס זה טוב, אבל זה שווה ללכת לבן אדם. רגע, בטוח? זה רק, כאילו, זה רק... אוי לא, אחי וורבן, אחי, הם עושים קונטסט לוורבן. כן, קיסר איך זה עושה קונטסט אחי? הם בוא בלוטלג. נגיד וורבן עכשיו. הנה מגוד אחד. מי עם בורבן? מי הולך לבלוק אז? בלוק בגלל זה הם לא נוחים. אבל למה? זה פרובוק הם לבד בזה הם בלוק? נוחים בבלוק, לא, הם נוחים בלוק. כן. לא. הם נוחתים לוטליק. הולכים לוטלק. אתה רוצה להגיד לי שמוטור ורוקס ובויר לבד בזה בלוק? Minigun. But I don't know if I can hold it. וואו. Do you have shield? Big shield for you and... ממש טים מפחיד לעשות להם קונטסט. Blue? Okay. לא מבין אחי את הקטע. העיקר CRR אחי וכמה רבים באדג'. מרקוס הרג אחי. Tag. Couple tags. איזה לוט יש להם. Oh my. Blue AK if you want it, Nate. Oh, wait, you got a scar. Did you want it? cheating. I want the black. Okay. I want the scar. what the fuck אחי, איזה Some שוטגן. mini as היו well. בבית אחד. I got 2 splashes. Can someone hold? I have Push. to Oh, yeah. פוש זה אופי. למה לא רואה את הרשמי? הרשמי זה בדיליי כזה, זה עוד לא התחיל אפילו בטח. בדיליי ובלאגים. Okay, yeah, I can hold them. מה זה, מה רואים בו ברשמי? הרשמי הרגע אמר שזה 23 נקודות למונגל בג'י מיטרו. זה מה ריפלי הם עכשיו. צופים? הם צופים במשחק הקודם, כאילו. Flashes, 4 minis, 2 pulses. זה בדיליי ענק. כאילו בהיילייט? I got 2 impulses, 6 minis. Give me. לא, זה במשחק אחד, לא? לא, כאילו כן, בהיילייט. Give me the... יצרן אל תשתיק big אותנו. pulses then. איזה משחק זה עכשיו? איי. You take SMG or עכשיו זה something. משחק שני? בערבית. אוקיי. בוא נראה מה אני הייתי עשו הפעם. בסטופ סוש. באמת שנראה לי הוא הולך להידפק עוד פעם.
סטומפי עשו להם מה היה W כי... הם היו חייבים, סיכוי שהם לא עשו את זה סתם, כאילו... כולם עושים פה פלייס מטומטמים כי הם חייבים, זה לא כאילו הם לא... שואלים אם אתה משדר את NA. מה? שואלים אם אתה משדר את NA. מי אין לי כוח? וואי, נכון, גם יש NA היום, מתי? באיזה שעה זה? 10. קטלני, איפה? אין לי זה הרבה יותר מעניין אחי. איך קוראים להם? בוגה אחי, אנימל אחי. גם אני חושב מת. אנימל ובאקי מה? לא, צ'ינקין מת. סקיילר יו, אושי, מרגו את כולם נראה לי. הם עשו להם W. נכון, סקיילר נוחת בפרוסטי. לא, נוחת ליד. I'm down to loot like. איזה ביצים יש להם לעשות כמה כסף W להם? קיבלתם? 1,600 דולר כל אחד. מי שעולה לגמר מקבל 5,000, כאילו מעשה מזה מהפעם. בדרך אם משארים את כל כמה זה 1,600 כפול 9? חישוב מהיר. בערך... כפול 9, זה פשוט 16 כפול 9 ותוסיף 2 אפסים. תעשה 4,800 כפול 3. זה עושה 14. מה ככה? ככה, סגל. 14,400. 1,600 כפול 9. 14,400. בתכלס, אוי, גם עשיתי. אם כולנו נביא את ה-1,600 לבן אדם אחד, הוא יהיה... כמו פרנס ביותר ריאל. אני שולח לך תמונה של טקאשי הרגע את אקווה. וואו. וואי. טוב. שיט. שיט. לא שקרים טוב. פופלר הוא just killed that pop. Nice. Push them. אני ראיתי משהו באנג'ס השיט על הזולה ישחק. אתה יכול להזיז את הפייסקים, לא רואים את הפייסקים. חמוד. If we kill them, we're gonna be chilling for the rest of the game. We'll be able to get more kills. מה, הם ניצחו את אפי? We'll be just in our boxes. Okay, I'm not down, but let's go. There's in the right side, there in the right side. הם עושים W. הם נותנים לבד. בלוויד עושה W אחי. תראה איזה לוט, אחי, אני גם מי מבין. אתם משחקים? בלוויד? כן, בלוויד. They're three, they're three. הם עושים W אחי. W חכם אבל. זה משתלם את האמת. לא, חייב את ה... בוא נגיד שמי שמנצח את כל האלי פייטס פה לפי דעתי לוקח את הטורניר, כאילו אם הוא לא מונגל ובנג'י. בדיוק הם מפחדים שם. אללה, לא פורצים. איזה סטרס, אחי, מה הם יכולים לעשות? נראה לי זה קייזר. לא בטוח שזה קייזר. קייזר עלה? I'm on top. לפי דעתי בלוויד מפסיד את הקרב הזה, סתם אני אומר. לא חושב. סטורסר. כן, מפסיד. White, לא, לא משנה. זה אקווה, לא? כן, זה אקווה. I'm healing. I'm healing too. One is now. One is now. קצר. We need to finish. קייזר, כן. I'm getting naded. White, no, another dead. אוי, Two down. זה דבר האופי הזה. הוא מת. מיניגן. למה שלא מסיים אותו? Team push away. כן. זה בס עליהם. וואו, אני שם כסף, הם עושים הרבה נקודות במשחק כזה רק בגלל השתי קילים האלה. בעצם לא, זה לא כזה משנה, הם עדיין נהיים אותם סטור סוויץ', נכון? לא, הם עשו כלום דמה. כן, הם עשו כלום. למה? 400, כאילו. יש לך קודם משהו 400 והסטורסר וחזיין כאן. Split me the minis. לא, 400 ועכשיו שהתחילו לחפש פטאגים, הם יהיו בסדר. Give me the minis, Belvin, and hold the No, bell. I have no shield. פאקינג. ראשka הולך כאילו? למה שהוא ילך? He's dead. He's dead. סתם יותר. What the fuck? They wasted them. On me? עושים עכשיו ל-MW. זה הטעות, הם נשארו יותר מדי זמן במקום הזה אחרי שהם סיימו את הפוש. I need to heal. Can you check plus on us, Max? I need SMG bullets for the minigun. An AR, I have only 100, Tony. כאילו יש כל כך הרבה יתרון למי שפורץ כאילו, מאשר למי שנפרץ בטריוס. I have four impulses. Okay, nice. I got one launch. Here, How Nate. many minis do you have, Velvet? Two. Take. Are you I got one super already. No, okay, we're chilling now. Take the launch, Max. You have How it? many launches we got? זה בית זה לא בית, זה הגמר כאילו You של have כל two and הבתים. you have one, Max. Yeah. Okay, nice. Yes, we need to take the good position, you know, and don't fight. פוזישן. We're chilling now, boys. Well played. Do you have bubbles? They have bubbles. There's a bubble here now. I don't. סטרים הרשמי בליגים עכשיו. I don't. אולי נעבור לסטרים הרשמי. I need brick and metal. Let's move now. עזוב את הסטרימר, יש דילי רצח אחי. 4, 5, 4. מה, לראות רק סטים אחד אחי זה כזה... אחי תעבור בין סטרימים, יש לך אנדרטה, יש לך סקיילר יו, יש לך MCS, יש לך מגנוס. ויטליטי.
מותר לי בכלל לצאת בטוויץ'? Look, everyone is playing like fucking pussies. We can kill them easy, bro. Yeah. יש את מגנוס. Easy. Let's double kill now. No, I'm joking. No. Je vais être full bien avec full métal en je pense. למה צריך? קריאצ'י מת, אחי. There's no one here. קריאצ'י. איפה קריאצ'י נוחת? קריאצ'י. Shoot the mech. We're getting some shield thing. 22 in the shield. Nice. No, הוא לא קודם נראה. I'll do like for 200 damage. Do you have big shield for me? אין דרטות במצב טוב. There's a big sniper in front. מה אתה אומר? אם סתום סוד שלך הטורניר הזה או לא? 66 הלייב, זה לא הרבה. להריס. אנשים כאילו מבינים היום ש... זה ככה פייטים. אחרי זה יסטאק. לא, ברור. אחרי זה יהיה פה 50 מובינג אחרי זה. אבל באמת זה מוגזם שיש כאילו 80 הלייב נגיד בזון כזה. 255. Give me 50 wood each. הוא לא עושה 76 אלייב, אחי? אתמול לא אותו סטאק. I got 4. אתה יודע, אנשים מבינים היום שאתה לא עושה את זה. כן. אתה חייב לעשות W. לפחות הקבוצה אחת אתה צריך לעשות W. כל הגריפרים במקום אחד, אחי. יש לך פיצה? איך יש להם 2 קילים? אני זה יום הפיצה שלי, אני חיקו פיצה. יום הפיצה. We have minigun on this, so מי מרגו? וואו. אם אתה בלייב של לנדון עכשיו 27 קייק, יש לי היילייטס והרגתי אותך באוויר, יאח. נכון בית סנייפר נראה כמו לוג'יק? כן. אימא'לה אחי, איך מישהו רשם לי בפרטי, יש לי היילייטס והרגתי אותך באוויר, יאח. מי אמר לך? מטורף. תאמר לא, יש לך טרן. דן ריסק ריסק, מי מרגו? מה? אותי באוויר. ריסק אמר לי שהוא רוצה מאוד. מי השתיים של דל ודרגו? ראיתי לו. מרקוס. Yeah, then the third game is going to be... לא מוצא מאוד. או שטריפנר, לא זוכר. אבל תכלס לקייזר הם הרגו את וורבן ואת עצמם. זה משחק הרבה פחות סטאק. לא, הם פשוט מבינים שחייבים לתת דאבל. כן, מבינים שחייבים. אבל כולם רוצים את הסטרים הרשמי. אחי, אין, מאז שאנחנו בפוקו קאסטום אחי, דופקים דאבל כי על כולם, באמת. ככה צריך לשחק. אחי, הם צריכים פשוט, זה לא פייר, מבזבזים להמון גרלים את הזמן, אחי. שפשוט ייתנו להם את הכסף. נכון. אף אחד לא נוחת איתם ריטל, אחי. אני אמרתי לכם שאף אחד לא נכנס איתם ריטל, אחי. זה היה צפוי, כאילו, מי רוצה ללחוץ איתם ריטל? טוב, אני רואה את הסטרים הרשמי. אני רואה את הסטרים הרשמי. Follow through. Looks like a 3v1 now as Stompy is the only one left on the south side of this group. Shots through, finds a shield tag. Scalar trying to push up top, maintain at least high ground challenge. Maybe a rotate jump on the outside. Tries to find it, can't quite yet. Knocking down the structure would be relatively easy, but looks like gonna apply pressure and try and follow through. Didn't realize Stompy did have a line of sight there. No builds. Wait a second. They actually have no builds. If Stompy has builds, he can clutch this up low-key. Yeah, there it is. That's why. They got to get the heals up. Okay, now that they have some shield going on here, looks like Stompy has no more armor either, but he's not giving it up for free. He's putting these shots down. He catches Scalar. He can convert right there, but he's not going to be enough. Dude, that was so close for Stompy. That team was looking like they were just running through our world-class trio. טיפו אצלי בלייב, טיפו אצלי בלייב, בצ'אט, אני לא מאמין, טיפו. I've been around the block for a while now. You run on the mats in the middle. טיפו, איפה אבי שלך? לאן אין למביא? The fear sets in so quickly. Stompy not able to clutch up. Valiant effort though. That trio goes down. Very early too. 29 trios remaining. Not a single point. But honestly, I mean, you can't feel too bad about that. That's going to happen from time to time. 1 or 2 games that is, won't necessarily affect Well, as far as we can tell, they're not having the best run now, right? They only had 2 points. Which means that they were in it, but to get taken out that early, it's another 0-point game. So now, think about it. Something's not working there. Gotta figure it out. Regardless of what, there are 4 of them things right here. There's 4 trios here. 4 teams nearby. This is actually probably the smartest rotation in the moment too. Jump on the hoverboard. Throw down a little bubble shield. Giveaway. Look, it's a giveaway. Yeah, but at that point, have other teams, if they try and push in and jump on top of that, they're going to run into each other too here in a second. We'll see.
No fear. Kedger, Marcus, and Tripper are getting collapsed on here. And now the shield bubble is all in the way, which it can work. There's a lot of benefits to having this distraction here. Notice he's going to put another one down now, just making sure he's going to keep this Coliseum up for the time being. Edits are being made, though. Kaji's going to get collapsed on. Hits a big 140, though, so not before he does some damage. Baby Belvid here putting some good shots down as well. And again, he's flirting around that shield bubble area, so he's got to be a little careful with how he moves in and out. Be a distracting factor. Popping up the minigun here, he's going to take him right out. Minigun's so good. It's just meta. You got that early pressure, trying to push the walls down. Velvet trying to follow through in the shots. That shield bubble kind of causing a little bit of an issue, just on the outside of it, dancing back and forth. Like you said, it kind of creates a coliseum, like an arena inside there. You know players are going to have to push in and try and get to you in the moment. So it forces box fights. And at this point, if you're sitting on a shotgun, especially a tag like this, your teammates have them as well. It's a good opportunity. People come in, you bait them into the box. Get the teammates. And at this point, if you have Temper as well, Ritz. Another team has decided they want a piece of this action. Down comes the Stinkers. They're only going to catch Baby Belvid here with a couple of ticks. No, actually, they're hitting the whole team now. Great usage of the Stinkers there to try and buy themselves some times, but again, the Stinkers are just putting all of the pressure in. I've already counted about 4 or 5 of them, so they probably have another 1 or 2. Got to be careful here. The campfire coming down now is going to be a dead giveaway for their location. Majin playing cat and mouse here. They're going to actually back up, so they throw all that resource. All that resource is only back up. I guess they're still shielded. They have health. They haven't fell yet. Let's back up here. It's not worth the risk. I'd rather see a team burn the resource, though, and everybody stay alive in the game than have them go down basically fighting, or maybe lose 1 or 2 people, to pick up an Elim, when placement is so much more important, especially you see that team that pushed in for just a second, they were hitting out to the northwest. So Majin, Belvid, and Nate, they're fine now. They can sit. Camo goes down, and Mr. Savage in the feed. Not having a good game 1 or 2 thus far. So that means they're nearby. They're up in that northwest part of the map here, which is where the zone is actually going. So that's why there's no surprise we see some box fights going on up there for Mr. Savage. When they have that zone comfortability, they can take their time. Rojo, Item, and Savage. That's a scary, scary trio. But either way, the feed is popping off. Andalex is going to find Harmy. So it looks like the server's collapsing on that trio there. Pepper, Harmy, Camo being the victims here. Mitro's going to find Klusha in the feed as well, and it's just going down right now. So there it is. Here's take a look at Mitro. Here's the grenade set up. This is such a nifty trick. If you're 60 to 70 meters out, it's just so easy for them. Actually, they were over. Right on top, basically exploded before they could make full contact. A valiant effort there. Question is, who did their math? Work on your geometry, gentlemen. Mitro, Mongrel, Benji Fishy sitting on 23 points thus far. That victory royale from last game. There's that elimination on Kluja, the knock previously. Put him up to 24 now. Rotate back in this box, pick up what was left. Shield bubble, protecting the team they tried to drop bombs on just moments ago. And they're going to rotate across, get closer to the center of Loot Lake there. That permanent rift, pretty important for making a rotation. If you're stuck in a tough spot, use that low grav, make your way in, a couple ramp builds, build up, get inside that if you need to escape, especially because you see the zones moving in. They do have a team on the outside, so a Stormhold is exactly, back-to-back hits there. Finding a bead on a team moving in. And that trio, they want to push for that rift if they can make it to it without going down to MMB. Be a big save there, but we will see if the Stormhold decision what comes through for this trio. It's crazy because, at this point, it's just become such an iconic loadout for Mongrel. The infantry rifle in his hand is just deadly. Putrick gets knocked there. And that's exactly what we're talking about. It's just deadly. It does too much damage. Excuse me. It does just way too much damage. He's too accurate. He pops everyone with it. It's over. You're too good. Please stop. Game 2. Already looking like it's going to be a good one for this trio. And it's important to note, even if you just get the tags on the outside, you do have that 60-second window after dealing damage. If the storm ends up being what knocks the player you tagged, you do get credit for it. And he's going to look for another hit here in a second. Kind of surprised to me he didn't stay on that. He saw the player building up on that ramp, had a chance to peek up 1-2 shots would have been enough potentially. They're marking it like crazy. Going to fire in now. Here we go. Finds back-to-back hits. So scary.
accurate. Mitro, another elimination. And it's unfortunate because they already hit one player, right? He popped them twice. That player was weak on health. They must have had a fight in the storm at some point or another for them to be so weak coming out of the storm line like that. They got one, they got two. You know they're gonna hunt down this third right now. There's no reason not to. That's actually a really good note to make. So Mitro only got shield tags the first two shots back. So the fact that the knock came through, that's how they knew they were immediately clued. Yeah, these guys don't have a whole lot left. We have to push them, get these elims. The third on this trio. He's white. Right goes down right there. Yeah, 187. It was. טוב, זה הטבלה, נראה עוד רגע. מונגרל, מיטרו ובנג'י מקום ראשון, פלקוני, רובוביס ודוויק מקום שני, טוהי, בלאיו וקייסי שלישי, סאבג' מקום רביעי, מיליון מקום חמישי. Up to 21. Ridiculously accurate. Set this man up for success, as Sundown said. זה לוט גרוע של מונגרל. Trio's just really been taking איך הם away משחקים הגרוע הזה. It's what we expected. I know it's something you guys have probably heard a lot over the weekend, but it's just that true. It is. It really is. I mean, we wouldn't say it if it wasn't an absolute fact at this point. These guys are far and away one of the best trios we've ever seen play the game. Now, like to note, you do have a number of people stacking up in front of MMB, a third-party chance. They move across on the north side of this group. You see the marks. They're going to move up there. They have a chance to look down on anybody on the south side. You see the teams, the silhouettes through on the far left side of the screen. Now the center, you looked over real quick as Mongo's moving forward there. They're going to get in position to look down on this. They do, however, they're going to have people on the north. They're going to have people bunched up all around this mountain. There are so many teams. I would say, what, 6, 7 teams right there? Absolutely ridiculous. Now, we want to throw up. I mentioned the infantry rifle and Mongrel, and actually all of them, honestly, but we want to put up a replay from week 4. Mongrel with the infantry rifle, just how intimidatingly good here in a second. This team pushing up. Cut over that here in a second. We want to make sure we do not miss what is going on right now. Applying pressure, literally just shots after shots after shots. A shockwave there. Good shockwave out for them. Good shockwave out for them. That was the time to move, absolutely. That's right. Whoa, Mongrel's going to get traded back. He's going to get hit pretty hard here. Replay's going to have to wait, gentlemen. Mongrel going to stay alive here in the bottom of this box. All right, looks like things are slowing down, so if you want to roll it, now's the time. בוא נבא יהיה טריוס, לא יודעים עוד אחי. לא יודעים עוד. A bit of a share there. מקום ראשון כרגע, מונגרל, בנג'י ומיטרו. עם 27 נקודות. זה המשחק השני עכשיו. Watch the shots. Non-stop hit after hit. Players flying in from above. This is absolute insanity. You take an infantry rifle and put it in an average player's hands. It's questionable sometimes, but you give it to one of these guys, literally beaming players out of the air. They're flying. They're even doing, popping the redeploy out and putting away the glider. Yep. To change elevation and make them really hard to hit. Doesn't even matter. Still hit their shots every time. It's just that good. In that short clip, guys, almost 300 damage. That's ridiculous. כמה לאנצ'פדים יש להם. למה לא מראים? Every shot connect. כמובן זה באגד. Creates a snowball effect over the lobby. כמה כסף במקום ראשון? One hit from that infantry rifle at that range. $10 million, משהו כזה. You're just ripping shield off of them, resource, health, everything. And that's the steamroll effect. That's the snowball effect that happens here. But this is going to be a tough rotation. What looks like a valley of death, right? It's between two mountains. Like for them, there's not too many people poised up just yet to their left and right. היה 5 שבועות, שמהם עלו 132 קבוצות לבתים, 4 בתים. ואתמול אחרי הבתים עכשיו, כל בית עלו 8 קבוצות, וזה הגמר של הבתים. And that means things are popping off in the server right now. $C is also going to get someone to collapse on right there. But Mitro now set up on the outside. The pressure's coming in. They've isolated a team on the back storm line. If they can get this squad out, they can take out this trio. They own this back half of the zone right now. Keep in mind, we're coming up on the 50-50 soon. Circle 5 here. 30 seconds till the storm closes. זה טורניר. SMG, regardless of the range, is so good. Mongrel picking up a
Elimination פריקיל. Frey, the only one left. אם יהיו טורניר של סקואד MTL, לא יודע. It looks like sizing it up to try and locate that last player if they deem fit to pick up that elim. We'll see here in a second. A little bit of a loot share in the bottom here. Spread the shield around. מהכסף בקום ראשון, אמרתי כבר משהו כמו $500,000. בוגה עלה באמריקה. It's getting left behind because I think they're all already running it. עד מתי זה? עד 9 בערך, משהו כזה. Oh no, and they got zone just now, so the לא יודע אם יהיה לי כוח גם לשדר את they're עיני. going to be able to go back down, replenish loot, מה הולך and ליאור? there's extra to spare. But not only that, יכול they להגביר את זה, already מישהו חזק control אצלי. the zone back here. They took the team out that was here. They know they own this area. Epic, listen, all right? I don't know how much they paid you, but these perks got to stop. This is insane. Literally, they're in the... Dude, this is insanity. No, one of the luckiest circles I think I've seen for arguably the best team in Europe right now, and they're sitting pretty already. By the way, they're not actually paying. This is a joke, chat. Don't worry. This is ridiculous. Well, let's see what they do with it. So, high ground, clearly theirs. If anyone launches across them, they're going to pay the bullet price. יושבים במגדלור שלהם. The location, they have the poise up. It's incredible. It's going to be able to squeak across the bottom here. Artur and the shot. Freaking. They connect. We saw him do it before. We saw the clip just a little bit ago. Here goes the open up right here. If you flip by, you're going to get tagged. And we talk about this creates snowball effects for them. Mongo out in the open right now, just looking for anyone to kind of cut across the field here so that they can just continue to slay out right now. Quick note, that gold infantry that was on the ground, I believe was Mitra's. Looks like he swapped to the purple AR. I'm thinking the opportunity is we start to close the circle and you don't want to sit on infantry for too long. That being said, too, I don't think he has attack SMG. Otherwise, he probably would have. Also, are you kidding me with the crate literally dropping basically right on top of them? I don't think they caught it. You have so many players stacked up now. Snuck right by. 14 trios at this point. 2 more need to go down. You have Rojo, Item, Mr. Savage, all still alive in there. Motor and Verox yet again down to just a duo. Same thing happened last game. You have players literally stacking up on top of each other at this point, as everyone has to move north going into the next circle. They have 18 seconds until they have to move. The only thing holding them back right now is Splodes or Heavy Sniper. If they had something to really break through these strong map builds, this high ground they'd be impenetrable. It'd be crazy right now. But the fact that their loadout is holding them back, the infantry rifle, we talk about there's a sweet spot for it. This is where you can't really pierce the builds with it. So that's why he's using that attack SMG right now. And even if this range is not the best. But a quick 200 damage thrown out at the lobby right there. And now they cut across. Oh, you saw the mark right there. They're marking these enemies out. And so AV Pro is going to go down. Entire trio. Oh no! Player could not flip in time. He gets taken out by TSM Crew, one of the recent recruits for TSM Crew. Again, finishing very high in the solo portion of the Fortnite World Cup. Mongo is going to still continue to convert on those elims because of the storm, though. Huge and now the duo, what's left is Nitro and Benji. 8 eliminations thus far, down to only 2 of them. Mongrel, like you said, paid the price to Crew there. Just barely. It looked like he missed the elevation, had to double back, land on the ramp, and ended up box sharing. Having to go for that fight. Meanwhile, all the way at the top, Verox, Motor. Boyer, actually, the third is still in it. Didn't see him earlier. My apologies. Moving across the top, that tarp in an excellent spot, and the circle looks like it's heading back basically the same direction. So that trio up top, they already own all those builds. They don't have to do anything other than look down and take shots, but Mitro, Benji Fishy, staying alive inside the shield bubble, trying to find a beat on the player moving around. A little bit of a cat and mouse situation. They need this. They have no builds. That's why they're sticking together. That's why they're box pushing right now. That's a huge knock right there. Wow, as well. He flips and takes him out. These are crucial. We're talking about the most consistent, second most consistent, and the most consistent team clashing against one another. Can they convert on the final player right here? He only has 70 builds. Mitro's gonna get taken out from behind, but that was still a monster 9 Elans and getting a placement right there. But now still going. Top 10 trios. So placement points did come through for them. Falcony still in the game, takes out Caxi. We saw him make it all the way through in the final moments of the last game. So placement for that team as well. Now looking at Dallas, he takes out Andretta. We have Mr. Savage playing the mid ground here. We know E11 Boyer, Verox, and others are on the high ground here. He's got to be careful. See what Savage is going to do. Is looking for opportunity, looking for a shot here.
Nice shield bubble. He's going to kind of mess with his peripheral here, but again, they're in that Coliseum bubble. They're safe here. לא למטה ביחד. Oh! Luki's going to go down. Nice trap play. He's going to read it perfectly here. Baits the trap, and he's totally fine now. He can break on out of here with time to spare. Savage goes for high ground. Does he completely have it? Not quite yet. He's going to break on out. Now he goes back down to low ground. אין לו בניות. לא. He had no build. Lands right at the edge zone, had to move in. Beehive. Two builds and two players literally holding an edge, looking down all the way on the high ground now. Crew knocked. Somehow Beehive took the high ground. With ברור שיותר. Is keeping לפי פלייסמנטים כבר לדעת. in the game thus far. טופ 8 עושים כסף יותר to מכולם. hold out for anything in the inventory. מה? A shot with weight. צ'אפיקס עף מחוץ לזון. Beehive. Okay, Chapix bounces back out. though, but Chapix is ruined now. Beehive Okay, might have out. actually cost Chapix at that point. Beehive Oh pushing my back up in the air. God. 3 trios remaining. A shot from above. Gonna have to convert to make up for that knock basically on his teammate at this point. Kind of a situationally tough call there. Crew already out. 1 player left. $C goes down. Snader picks it up on the slack there. Dark Arena with the finish. Another elimination for that trio. Chapix down now. Hyper vigilant. Okay, 1v1 v2. He's looking all around. He has no more builds. He can't 1v1 he can't even use v2, the okay. shockwave to break in. He has to go underneath and break up and over if he really wants to here. But he's waiting for the edit, trying to see if he can make a mistake here. One mistake and they're going to eat this shot. Low ground warriors coming out of him. Can he hit the shot? Dark Arena goes down. Huge pump. In the final moments, Beehive with no materials still pulls through. Takes the L, gives the L, and catches a 2-piece at the end. Yo, you know that Discord call right now is like, okay, you know what? Don't do it again, but it's a good thing you got the win. Look out for Beehive, Crew, and Chapix. Sundown and Zeke on the floor. What do you guys have? Thank you guys so much. What an incredible clutch there in those final moments of the game. So again, Europe's pretty stacked, and it's showing it's not just MMB that are going to be the trio that takes the whole tournament away. There are other teams as well, Crew, Beehive, and Chapix. Very big shout outs to you guys. Now we're going to take a look at the standings with our best friend Sundown. But first, what we're going to do is augmented reality, some stuff that you might be seeing in Fortnite, just in case you might be new. So Sundown, I'll send it over to you. We're gonna take a look at a simulated build battle so we can see Hey, a the typical style, interaction Sundown, you'll see isn't in it? competitive Fortnite. When Sundown one player is styles. able to establish the high ground, the player on the low ground Why is uses it the shockwave 3D? utility to go up onto the backside, build up a level, and then pump out the opponent. This now gives him the positional advantage on the rest of the lobby. Make sure you keep an eye out for this during the FNCS Grand Finals. I mean, augmented reality is pretty dope. It's in fact so dope that סבא במקום שני. dope over and over. על Not הסבא. that far away from us. You can't hear it, thankfully. But let's hop in with these standings real quick. Still leading the pack, you've got Mongrel, Mitro, and Benji. They are at the top with 35 points. We did see them place 8th in that last game. Next up in second, we've got E11's Item, Rojo, and Mr. Savage, Telhaj, Bella EU, and Caxi. They're still holding down that 3rd place spot after the first. I mean, we're only 2 games in. We have 6 total. Okay, this is pretty good after 2 games. Well, and even for them, that was what they considered not a good performance. They missed out on the 2nd placement threshold, which is basically like their bar for success. However, they're getting an abnormal ישחק ואז שיתקרב לסוף משחק אני most אצפה. elims across the board. 9 in the first half, 6 in the second, only second to MMB going on right now. Training's trio up there as well at 26, and then again you can see Crew, Beehive, and Chapix 25. And we talk about the distinct lines. בוגה שם לא, בוגה ב-LA. Just the 2 matches. זה אירופה. You're starting to kind of see it here. There's a 6-point gap at 2 matches, which you don't think that's a lot, but that's basically a trio wipe. Trio wipe or placement points going on right there. I mean, that's right about the line that we expect at the top 8. However, this is not what we expected. Them only having a 7-point lead for 2 matches, 7 points is a very easy swing in trios. We talk about like 15 being the victory royale, but kind of the sweet spot of זה משחק שני, BI, צ'אפיקס וקרו. Right there. Every single one of these and all of these trios are completely capable of having that. You saw right there at the end, despite the misplay coming through, he was able to then clutch it up over the top and take it home. I mean, all of these guys are capable of winning this right now. And I mean, this is closer than I would have expected after 2 matches. And I mean, think about it, right? Coming out of that last game, Crew, Beehive, and Chapix, they had no points. The victory was worth 15 points. ליאו, למה הבאת לציפי טיימאוט? 10 eliminations. What the fuck? 25-point game to take them from nothing all the way into 5th place. One stellar game
sent them all the way up here. So even M&B, they're still in striking range. No one is safe. Now we'll kind of see things, this trend shake up a little bit in the next 2 games. We might see a lead develop, but still very much anyone's game. Very much anyone's game. And now we're gonna take... עד שיגיע למשחק, כי התחלה משעממת. בוא הולך איס. תראה לטבלה. יכול לסיים משחק נראה לי. מי האמין שתחכי את האמרת? למה ככה אתה מדבר? אתה לא יכול לבוא בתור רנדום ולבקש מוד, אתה מבין אחי? זה לא עובד ככה. זיפי אלט. אוקיי. יופי אילוז'ן. אני רוצה קריאטיב. צריך מישהו לקריאטיב. איך עבר עליי היום? וואלה סבבה. וואלה לא שנתי כל כך טוב, טיפה עייף, אבל יהיה טוב. יהיה טוב. מה? זה מדרגה שאני עושה את זה? משהו שם מוזר. גם פה, כאילו המדרגה לא נבנית. אני צריך להתאמץ בשביל לבנות אותה משום מה. זה לא בונה את המדרגה למטה. זה בספר? בספר. עשיתי פיאני 400. מה זה 24% פאקדלוס? what the fuck? what the... לקרוא לאחד מהם שיבוא את הקרדיט. טוב. חכו שנייה קצר. בום! בזמן שאני אעשה משהו רגע, אתם תהנו מתמונה של זיגי, יכול לשלוח. הלו, הלו, מישהו רוצה קריאטיב, מישהו רוצה קריאטיב עד שיהיה לייט גיים בסמר רשמי, מישהו? לא כולם בבת אחת? לא כולם בבת אחת, אני יודע שכולכם רוצים, אבל תבחרו אחד כאילו. לא צריך להכניס לך בליי, אבל... לא נכנסתי לפורטנייט היום אפילו, ישנתי קודם. היה לי גיים שם... שאל אחד מהצ'אט, שאל אחד מהצ'אט. אתם לא רוצים? ההורים. אין. אי אפשר לסמוך על מלשינים. טוב.
זיגי עולה ללייב? זיגי עולה ללייב? מתי זיגי עולה ללייב? צריך לשחק איתו. הלו, מה זה החרא הזה? יש לי 40% פקטלוס. What is this shit? מה זה הלאגים האלה? Hello. Hello. איך מי טוב, החברים שלך היינו ביחד בגן. איפה בנוז? בא לי קריאטיב עם בנוז. בנוז! בנוז, אתה פה חמוד לי? נו, אני צריך ללכת לצוד אחרי בנוז. נו. מה זה אחר הזה? אוקיי. נזכרת? שום בנוז. אני לא רואה את בנוז. טוב. אולי על $20. וואו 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 וואו. Holy moly. Holy. רק בגמר? לא, עכשיו יש, אבל רדיגים ממש משעמם. ואיפה את היד? תרומה! אוריה $30 ורושם דולר בבקשה 5 נשחק מולך איתך בבקשה אפשר עד 3-1-1 פליז תגשים לי חלום. טוב נו בוא. תרשום את השם שלך בצ'אט. אוריה. ואל תתאמו עכשיו לעשות איתי 1v1 כי אני לא אעשה את זה עם עוד אנשים. תצא בגמר? כן, אני אצפה, אבל תכף שיהיה מעניין, בהתחלה זה משעמם. אוי, רק אתה מבין. לא עושים את הטיפו פייז. פוקה. פוקה. לא. תפסיקו בוא מול אחד על אחד אני אשבור אותך. אתם מפרידים אותי. בוא מול אחד על אחד אני אתן לך לחסוב אותי. בוא מולי אחד על אחד, אני אתן לך לנצח כדי שתרגיש טוב עם עצמך, ואז אולי אני אבוא איתכם. קחו את היד.
איפה הוא? יאללה, פאק. עזוב שטויות, בוא תראה רמה. shut the fuck up. איפה הוא? אמיגו! אמיגו! למה הוא לא נכנס? לא, לא voice chat. אני מנסה להבין איפה הוא. במפה, איפה הוא במפה? אני לא יודע. הנה בונוס, בונוס ב-1v1. איך קוראים לך בימינו בונוס? עלי, יצא לו משהו ל... אתה מפחד להפסיד לצפים שלך. למה לא צריך בטורניר? אני אחכה שיהיה סוף משחק. אני מסתכל במסך השני אבל בינתיים. מה הלו"ז? בוא נראה. כרגע זה ממש תחילת משחק, אז זה לא כזה מעניין. בוא נגיד יש לי זומבית. יש לו זומבית, אני נכנס איתו 1v1. אומייגאד, יש לו פאקינג זומבית. אבל אני לא עושה עם אף אחד 1v1, רק עם הבחור הזה. יש לי אין דנדינו ואני עושה איתו 1v1. וזהו. אנחנו הולכים לספוט. איפה אייר? הטורניר התחיל, הוא עושה משחק שלישי, אבל ההתחלה ממש משעממת, אני אספק שיהיה יותר קרב לסוף. קרנק. לא.
טורניר, טורניר בוא תתחיל, כמו תכף אנחנו לצפות בה. איזה סיוסים יש לי במקלדת? כחולים. אתם משחקים מזמן? כן, אני עכשיו, זהו, עכשיו הוא רצה עד 3. לא, הייתי בטוח שהקריאה שלי. זה אינטרנטני, אני אסתכל על בזק ומשדר עלות.
חטיבות בכלל? What the fuck? לא יודע. וואו! טוב. טורניר. Gonna get the conversion, finds one shot. That's why he wants to try and steal the wall. Doesn't get on the first one. ביי וצ'אפ איקשמנטו, אבל מסיב 6 קיללים. 7 קיללים. שים לונץ' פאר! שים... אומייגאד! The storm surge. Everyone else in the lobby is on the far side as we begin looping back over Loot Lake Crew. Needs to find a place to set his feet and find a pick. Opts to drop the pump shotgun in the close quarters for the epic tech. Not looking for the one tag, so there's not the blue. Mine Benny Mongal. Oh, it's unlucky. Random stink grenade catches him. Dollar C picks it up and is able to find it. Mr. Savage now turns his eyes skyward as we still have 17 trios remaining. 5 need to drop. Stinking gets the conversion onto Skylar. Savage does drop Star with that. He's looking for the play in the box. Will he be able to find it? He does not quite get it there. Instead, opts to Shockwave up and out as the conversion does come through. So good job from him getting back up there. Bella EU does end up getting converted over as Thomas picks up Clement as well. Bubble Shield goes down. They're going to opt the shot on the far side. But Savage gets sent out, and it's towards the Loot Lake area. But instead, he pauses, takes some AR shots, knowing if he had got the conversion, it would have been worth. This player is sprinting straight into him. He owns that wall as well, trying to get the ramp in the box as we close in on top 12. Caxi picks up Rojo, so Mr. Savage is now a solo dolo. Chicken gets camo and converts, but Caxi
gets the favor returned on him. He says, you get my teammate, I take your placement points. None for you there. That is the full knock going on from that squad, so no more points as we close on in. One trio needs to drop, and now we're back. עוד שנייה מטופ 12, סאביג' לא! The second bad sniper טופ makes him 13. pay, and he takes the placement points too. 4-point swing going on there, but up onto the high ground we have Shinken, Aqua, and Stompy. Right now, looks like the world champion, Shinken, the little tiny pancake, and Stompy are pretty separated, but it's okay. They've got the high ground, they've got control, they've got a shockwave as well. Not much in the way of ammo, but they just need to make some picks, and that will all change. I hope at least Cooler Aqua has some kind of utility. Someone goes for the contest, and Kong gets dropped. Wait, I thought Caxi got instant up. Tohaj is still up. Tohaj just got into top 8 by knocking out Kinzo. Shinken was able to pick up Kong. So right away, as I said, Caster Curse dropped outside that next placement threshold. But right now, 6 elims from the E11 in Cooler Trio. Does get knocked all the way down the ground, but looking to find more. We talk about Teamfire discipline from the high ground Zeke, and they're showing it right now, dropping another top 5 team in a great pump swap there. Aqua right now. He's just trying to hold this down, lock it up. Trying to send shots down while Shinken is getting a little bit closer. Stompy is there in full force, so he's saying, I will go head to head. A nice turn and flick. Lucky gets shredded in the sky. And now look at this. It is a 3v1. This is it. This is the last play. They just have to go for the ISO. A jumping shot and 100 to the dome will secure their victory royale up to 28 points. They are looking to contest. And there you go, baby, full tilt away from all the action. Cool guys don't look at explosions. Speaking of cool guys, let's send it inside to Dr. Lupo and Shy Wager. Zeke, from time to time, you say some questionable things, but I still appreciate you. Honestly, on social media, we saw a little bit of the Stompy, Shinken, Aqua, why so quiet, and lo and behold, Shy, here we are, Victory Royale. I'm happy, I'm smiling. The big thing in this 6-game format is that you can create room for yourself, you can be at the bottom, but then you still have chances to rise to the top. Let's see who's at the top now and how everything looks with the standings of Europe at the moment. So far, we've got an entire new team. Okay, the Vic, Robabs, and Falconly are now מונגל מקום שני, אבל בהפרש של נקודה אחת מהראשון. Now dropping to second. They still have the most elims tied for actually. סאביג' מקום חמישי. Honestly, what stands out to me is the fact that right here in third place, Crew, Beehive, Chapix, של NA זה בעשר. shockwave at the end to clutch that win was so good. Solid enough play, puts them up here in the third. I love seeing them climb up the board like this, but I mean, at this point, it's still anybody's game. We still have a ton of matches left. We're halfway through, Shy. Yeah, one big thing to point out, Chicken, Stompy, Aqua, I believe just had 2 points. Now at 28, and have a Vic Roy as well, so for tiebreakers, that is huge at towards the end. Oh, okay, the fuck. Ziggy alive? Oh. Ziggy fucking alive. What the? No. טוב, דנדוני! דנדוני! אופדופה! מלך הפאבליק! טיטט חזרה! טיטט חזרה! חבל אחי. מה חבל? מה יש לו, משוגע? חבל שהיא חזרה אחי. למה? אהבתי אותה אחי, שזה H1Z1. מה H1Z1? לא משנה, חמודי לי. עכשיו יש לך לא דבר להתלונן, מה זה משנה? לא, דווקא אוהב אותה, הוא אוהב אותה. אני אוהב אותה, חכה מחר נשמה, חכה. לא, למה? למה? למה לך את הפה שלך? אני לא מבין.
מה זה? מה זה, אחי? מה זה להגיד? הגעתו. למה אתה מטנף את הפה שלך? אני לא מבין. אח שלי היקר. דבר ראשון, שקט. דבר ראשון. נוקט. דבר שני, נוקט טועה. אוקיי, מה דבר שלישי? רק שנייה חמודי. רק תצפי שקט. נוקט אאוט, יאללה, 2. אח שלי, אם אתה לא יודע לשחק, דבר איתי. סבבה, אני אעשה לך קצת שיעורים פרטיים. כמה אתה לוקח? וואלה, בשבילך, 1,000 שקל אחי ל5 דקות. 1,000 שקל ל5 דקות? אתה אישית, כן. אתה עבודה קשה. אתה צריך גם שמחת חיים לפאבליק, אין לך את זה. מה? שמחת חיים לפאבליק זה הכי קשה. יש לי שמחת חיים בפאבליק? אין לך חמודי. אתה סתם לך עכשיו. כאילו כיף לך לפאבליק? זה מה שאתה אומר? אני פאבליקר. זהו. איזה פאבליקר? Back to public, man. כן, ממש. כן? ככה עושים את זה, עידן. אני פאבליקר. אתה רואה? אם אתה צריך שיעורים אם פרטיים אתה לוקח בפאבליק... לגלות אחי, וואלה, אתה גועל נפש. אם אתה צריך ככה שיעורים פרטיים בפאבליק, איך ידבר איתי? אתה רוצה לבוא? כן, אתם באמצע? כן, כנס בינתיים. כן, אני במשחק. אני בלייב בדרך הוא עובר לי דרך בניות. הוא עובר לי דרך בניות. זיגי, אני 3 שעות בלייב כבר. יפה, אני גם בלייב. אני יודע. באמת? אתה בלייב? לא רשמו לי את זה בצ'אט 50,000 פעם. שלח את הקצינים שלו. מה? הביאו פה. אחי, זה אחד החזקים, כן? לא יודע, יש לי את זה. רימון, אז תביא. מה אתה יודע, מה אני עושה איתו אחי? רוצה להרוג איתו. איפה המכולת אחי היה פה? וואלה, הנה שם. תסתכל שם. פה אצלי. וואלה, אין פה אף אחד. הנה, אני רואה לך פה. פגוע 32. איזה שחקן אני כאילו. איפה הבן אדם השני? למה זה למרות שזיגי בלייב? כי הוא בלייב בערוץ של זיגי, לא בזיגזג זונג. אני בערוץ, כן, בערוץ השלישי. בערוץ השני. בקרוב השלישי, בקרוב השני. למה ככה? הלו! הלו מת. טוב אתה. באתי לדעת לך עבר. מה אני צריך? תקשיב, יש לי מדורה, יש לך איזה משהו יפה להביא לי? באיזה ג'ים? יש לך? בוא לפה. זרקתי. תשאיר לי אותם. זרקתי. חבר'ה, כל מי שפה מוזמן להירשם לערוץ לפרגן בלייק, להפעיל את הפעמון בערוץ החדש, כמובן לשתף את השידור לכמה שיותר אנשים שאתם יודעים שהם צופים בי בערוץ הראשי, חשוב מאוד. מה עם המיקרופון החדש? כרגע לא הצלחתי לחבר אותו, סבבה, קצת קשיים, אבל גם בגן עדן חבר'ה, לא הכל קסום. ורוד, כן. לא הכל ורוד. דנדוני, חמודי, אני מדבר עם האדמון שלך או עם הפה שלך? מה? אני שואל אחי, כי אני שומע אני לא נגע מקללת, זה ליאור. אני? שלי? זה גם אמין, אתה יודע, אם זה היה אמין, הייתי אומר לך סבבה. טוב, אני אשים מיוט אז בינתיים עד ש... טוב, אני אגיד לך... טוב. לא, בסדר, אז יפתימו אותך גם ככה, הכל טוב. תוציא את המיקרופון מהזה. ממה? מהידיים, מה זה? גריון. על מה אתה חושב? גריון? טוב, תגידו לי, אבל חכו לי, אני רוצה לעשות לכם בבליק. התחלנו. מה התחלתם עוד אחד? לא אחי, אני יכול למות, נו, מה אתה מגזים? נו, טוב, אז תגידו לי שאתם מתים. יש ישראלים בגמר? לא. נגמר הגמר של הטורניר? לא, אבל וואלה זה טיפה משעמם, אני לא שקר. לא שקר, טיפה משעמם, לא שקר. אבל להתעדכן פה ושם. לא רואה פולש, יאללה נאו, זה לא על הפלישה. ככה, בכל שאלה. What the fuck?
אפילו לא ראיתי אותו קופץ! התחיל למשחק הרביעי, כן בסדר, אבל ההתחלה בכלל בשם באמת. הוא שפתוח לי? לא. הוא שלי. הוא שלי. רבין. וואו! what the fuck? סוגנו שלא הראה. שיחק עם זיגי? תגידו לי שזיגי מת בפאבליק שלו. אחרי שאני אמות שלו. גם אני רוצה להיכנס. אתה חי כפרה? דקה אני נגד קריאיטיב בוי, דנדן. לא דיברנו על זה שרק מה אתה עושה? מה אתה עושה אחי? זיגי עדיין חי? דנדן עדיין חי. הקלה על זיגי? אוי ואי מיסטייק. רגע מה? רק אחד אחי. לא, לא סביטה. למה יש לו מיני? תמות! אני לא יודע למות אחי. בוא יש לי אנטפק. בוא! מה עם האולפן החם? הוא חם מאוד אבל קשה קצת לתפעל את כל הדברים. כן. ומה עם פרופסור אלון? הפוך, זיגו, הפוך. בא, אני בא. פה, בסולתי. איפה? יאללה. כאילו של מונגרל מת? לא... בסדר, עדיין יש שני משחקים. זה 6 משחקים ככה כבר.
וואו. יהיה עכשיו, הם עדיין, הם יהיו כזה, הם יהיו איזה 10 נקודות מאחורה נראה לי, מקווה שלא יותר. הם עדיין יכולים, הם עדיין יכולים. יש לי לוגו. לא, הייתי פייל הילד שלי עשה. טוב, פאק, הקיר שלי עלה שם. מה זה? דברים ש... 20% פאקט לוס. מה זה אחר הזה? אני מדמה לי 20% פאקט לוס, תרומה. פאנזי טוען $1 ורושם... יש מצב לאחד האחד, בגלל שיש לי איזה גריט בהם פאנזי. תודה על $1 אחי, אבל אני לא עושה 1v1 בגלל שתורמים לי. או אם שתורם לי. כרגע אני מחכה ש... המשחק של ביגי יסיים ונשחק איתם. ראיתם אותי עומד עם קיר פשוט והוא לא לבנה. קרא לתרומה, קראתי את התרומה כבר אחי. מול מי אתה משחק? מול דיזי. זה אחי, זה מסוכן, זה דפוק. מזל טוב, סימה.
אמרו לי שאתה לא מלך פאבליק בעצם. מלך הפאבליק אחי, אבל יש אנשים עם צ'יטים. רובוט? לא, סנייפר שאין לי שמץ, מאיפה? ביי! לי הוא חי אבל? כן, ליאור בטח עדיין חי אחי. לא, רושמים לי זיגי מת. ליאור עדיין חי אחי. מת. רושמים לי זיגי מת. ריטקס, משה וגיא, תודה רבה לסאבים החדשים, ברוך הבא. אוי ויי. טוב חבר'ה, אני עכשיו הולך טיפה עם זיגי פאבליקים ואז לאכול משהו כנראה מירב. אז זיגי בלייב בערוץ השני שלו, אתם מוזמנים לעבור לשם. אני עכשיו אסגור את הלייב. תודה רבה לכל מי שהיה בלייב היום. אני אשתדל לעשות לייבים יותר, כן? אז שיהיה לכם המשך ערב טוב ושבוע טוב חבר'ה, יאללה ביי.